ובוקר טוב, שמי שרית סמבול-סאס, אני ראש תחום ניהול תהליכים ופרויקטים במערך הספריות באוניברסיטת בר אילן. אני מאוד מודה לכם על ההשתתפות ביום העיון, ואני באמת מאחלת לכם המון הנאה ולמידה, ואני מקווה שבאמת זה יהפוך להיות פורום שבו תוכלו להחליף מידע בתחומים בתחומים של ערבית, מזרח תיכון ואיסלאם. אני רוצה להגיד, לנצל את ההזדמנות, להגיד גם כמה מילים בערבית. הערבית שלי היא לא משהו, אבל אני אשתדל לעשות את זה נכון. אז סבח אל חיר, אנא איסמי שרית סמבול סאס, אנא מין מערך הספריות והמידע פי ג'מעת. פי ג'מעת, שרית, פי ג'מעת בר אילן. ג'מעת, כן. תודה גאולה. אלן פיקום ביליום אל דיראסי, אנא מבסוטה לאינדי ממקום וביט מן קום, יום מוסרי ומומתה. אז אחרי שמיציתי את הערבית שלי, אני רוצה באמת להעביר את השרביט לדוקטור אולגה גולדין, מנהלת מערך הספריות והמידע באוניברסיטת בר אילן. ובהזדמנות זו אני מבקשת רק אם תוכלו באמת לסגור את הכל כדי ש... קודם בערך איפה שסימן. כדי שלא לא נופרע במהלך אירוע. פס כזה, אולגה? בקו של ה-LCD יש כאילו בערך... בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, הנה אני רואה שבאמת כולם כבר השתיקו את המיקרופונים. אני שמחה מאוד לארח את כולכם, גם את המרצים המכובדים וגם את האורחים המכובדים באודיטוריום הווירטואלי שלנו של מערך הספריות של בר אילן. אנחנו ממשיכים בסדרת ההרצאות וימי העיון בתחומים המקצועיים כל הזירה של הספרנות ומידענות האקדמית ובכל מה שקשור להתפתחויות המקצועיות בתחומי ספרות ומידע בנושאים שונים ומגוונים. והיום אנחנו באמת מקיימים את המפגש הזה בתחום ה... מעניין, המרתק, החשוב, העכשווי, מאוד גם משתנה ומגוון. ואני רוצה להודות מעומק ליבי את דוקטור גאולה אלימלך, שהיא המומחית בתחום, שמשלבת בה את בעצם את שני הכובעים, גם הכובע של אשת האקדמיה בנושא וגם הכובע של ראש מדור ערבית במערך הספריות של בר אילן. זה לא מקרה טריוויאלי, אז אנחנו זכינו, ותודה לך גאולה גם על הארגון של היום הזה. אני בטוחה, מקווה ובטוחה, שכולכם תהנו מהמידע, מהידע החדש שתצריכו במשך השעה, שעה וחצי הקרובות. מאחלת לכולכם ליהנות מהמפגש, מההרצאות, ומקווה לראות את כולכם במפגשים הבאים שלנו, גם בפורמט הווירטואלי וגם בפגישות לייב באודיטוריומים של בר אילן. אז המשך יום נעים לכולם, תודה רבה. תודה אולגה, ואני רוצה בבקשה להזמין את דוקטור רחל יוקליס שלתת מספר דברי פתיחה. דוקטור יוקליס היא בעלת תואר דוקטור מאוניברסיטת הרווארד, התמחתה בלימודי אסלאם ויהדות, ועד מרץ 2021 היא הייתה עוצרת של אוסף האסלאם והמזרח התיכון בספרייה הלאומית, וכיום היא ראש אגף האוספים בספרייה הלאומית. בבקשה. תודה רבה, תודה גאולה על ההזמנה, ואני מאוד מתרשמת, מתפעלת מהקהל הגדול והמשובח והמכובד. כל הכבוד לך, כל הכבוד לבר אילן,
כיוון שרובכם פחות מכירים אותי וגם את מה שעשינו בשנים עברו, אני חשבתי להתחיל עם קצת היסטוריה, בזה שהקבוצה של אנשי ספריות וספרנים בספריות האקדמיות התכנסו לפעם הראשונה ב-2012, ונפגשנו פעם בשנה לחמש שנים, ועשינו כל מיני סוגי פעילות ביחד, וכולנו מאוד נהננו מהחלפת הידע, מהעדכונים, ואני מאוד מודה לך, גאולה, על זה שאת מחדשת ומרחיבה ומפתחת את הפורום שאנחנו בנינו, וכן ירבו. אם תרשו לי לפתוח מצגת לדקה. אוקיי, אתם רואים? רואים, כן. כן, רחל, רואים. אוקיי, אז אני, כפי ששרית אמרה, עד ספטמבר שעבר הייתי לאסור עוצרת אוסף הישראל במזרח התיכון בספרייה הלאומית, ואני מאוד שמחה לברך ולהכיר ביניכם ודוקטור סם טרופ, שהוא נמצא פה בקהל, שנכנס לתפקיד באפריל, ואני שמחה שגם תשמעו ממנו במהלך היום, ואני אתן לו להציג את עצמו בפירוט יותר. ואני עברתי לתפקיד כללי יותר על פיתוח האוסף כאן בספרה הלאומית, בכל האוספים, אבל הלב שלי תמיד יהיה בנושאים של אסלאם וערבית ומזרח התיכון, וגם החזרה ליהדות. אז אני חשבתי לקחת כמה דקות ולשתף אתכם בדיונים והחשיבה שלנו בימים האלה על השאלות הגדולות שלנו, של התחום שלנו היום. בעידן הדיגיטלי, אנחנו דיברנו הרבה על העידן הדיגיטלי, ואנחנו כולנו שוחים בעולמות האלה. אבל אני התחלתי להתעמק יותר בנושא של מה הן תפקידם של ספריות בעולם החדש שלנו. ואני רוצה להתמקד בנושא של מדעי רוח דיגיטליים, כיוון שזה נושא שעולה מכל מיני כיוונים היום, והשאלה שאנחנו מנסים לשאול את עצמנו זה מה תפקידנו בעולם הזה? והיא שאלה שאני חושב שכל ספרייה צריכה לשאול את עצמה, והספרייה האוניברסיטאית היא לא כמו הספרייה של מכללה, והיא לא כמו הספרייה הלאומית, ולא כמו הספרייה ציבורית. זאת אומרת, זאת שאלה שכדאי לנו, ואני בטוחה שהעמיתים והעמיתות שלנו כאן מהאוניברסיטאות, הם כבר מאוד מאוד עמוקים בנושא הזה, אבל אלו שפחות מכירים, אני חשבתי לקחת דקה פשוט להסביר מה אני רואה ולהציע כמה כיוונים. אז ראשי כל, המונח מדעי רוח דיגיטלי, זה מונח אוטו כללי, סוג של מטריה של הרבה סוגי מחקר, שזה גם מחקר וגם הוראה, ובבסיס זה הממשק בין מחקר ומדעי רוח ומחשוב ותכנות וכלים דיגיטליים. וממה שאני למדתי עד כה, כשאנשים מדברים על מדעי רוח דיגיטליים, מדברים על שניים שלושה דברים, או שימוש בדאטה גדולה, דאטה, ופה זאת ההזדמנות של חוקרים לשאול שאלות שבפנטזיות שלהם אף פעם לא חשבו שיוכלו להגיע לתשובות, כדי דרך לשחות בימים של חומר, ותכף אני אציין כמה דוגמאות, או ניתוח הדאטה שיש לפניהם, בין אם זה מילים, בין אם זה סטטיסטיקות נתונים, על ידי תכנות וכלי מחשוב, וזה בדרך כלל על, עם,
עם העזרה של מלווים, בין אם הם ספרני יעץ במדעי רוח הדיגיטליים, בין אם זה מתכנתים, ובסוף יש הרבה התעסקות בהצגות מגניבות עם אינפוגרפיקס ומפות תלת מימדיות, אז יש הרבה התעסקות באיך מציגים את הממצאים, אוקיי? אני בטוחה שאתם רובכם מכירים את זה, אבל היה לי חשוב ליישר קו, כיוון שאני לא יודעת אם אתם עד כדי כך מכירים את שלל הפרויקטים המתרחשים בעולם בתחומים שלנו. והיום יש הרבה פרויקטים. אני אציין שלושה פה. זה פרויקט בינלאומי של הבסיס שלו בלונדון, שזה לונדון ומיוניק דווקא, שזה Open Islamic Aid Text Initiatives, ומה שהם עשו, הם אגרו כל הקורפוסים הדיגיטליים בערבית באינטרנט של היום, כדי לעשות את לשאול את השאלות הגדולות על מה היו הטקסטים הפופולריים ביותר, מי ציטט את מי, איפה היו, ופה אנחנו מסתכלים על טבלאות של מאיפה הגיעו המחברים, וכל אחד שמכיר את העולם הזה יודע שכל אחד שמחברים והוגה דעות כל הזמן היו בתנועה. אז דרך השימוש בביג דאטה ותכנות יכולים להגיע להצגות כאלה, אוקיי? אני מזמינה אתכם לרשום אם אתם לא מכירים, ואתם יכולים בגוגל בקלות להבין יותר על הפרויקטים. יש כל מיני פרויקטים הקשורים ל-Ottoman Studies, וגם ניתוח טקסטים דרך הקלדת חומרים בעותמנית, איגור, מידע וקורפוסים ביחד, והרבה הרבה ניתוח. ופרויקט אחר שסם אתמול סיפר לי עליו, זה ביביותקיה ערביקה, ומה שהם עושים, שהם לוקחים את כל הרשומות בשוליים של כתבי יד, בתקופה מאוד ארוכה של 700 שנה, והם מנסים להבין את שרשרת הספרות הערבית תוך כדי הערות השוליים על כתבי יד. ואנחנו, אני מקווה שאנחנו נשתתף בפרויקט הזה עם החומרים שלנו. אז מה זאת אומרת לנו? אז ראשי כל ידוע על, ואני מציעה על הפנייה, יש הרבה פורומים היום, יש הזדמנות בכנסים וירטואליים כמו שאנחנו עושים היום, להיכנס, ללמוד ולשתף פעולה. וגם יש הרבה עניין של ידוע, שאנחנו נדע ונידע את הלקוחות שלנו, את החוקרים, על מה קיים. אני, בהזדמנות הזאת, אני רוצה לשתף איתכם בקפיצה הטכנולוגית שאנחנו חווים השנה. אני חושבת שחלקכם, אם לא רובכם, מכירים את המאגר הזה, שזה ארכיון דיגיטלי של עיתונות ערבית מארץ ישראל פלסטין, מתקופת המנדט וסוף תקופה העות'מאנית, ורק השנה, בגלל כל הפעילות שאני עכשיו תיארתי, הייתה קפיצת דרך, פריצת דרך, והיום מה שנקרא OCR, Optical Character Recognition, סוף סוף עובד בערבית. ששנים זה לא עבד, ואנחנו בספרה הלאומית, אנחנו השקענו בהקלדה ידנית של כותרות כדי לאפשר גישה וחיפוש. היום, רק היום, השנה זה מתחיל לעבוד. ולכן הקורפוס שלנו, וזה עיתון אל-איתיחאד מ-1992 הלאה, אצלנו יכול להיות full text search. למה זה חשוב? כיוון שאם אנחנו חושבים על מה תפקידנו, ופה אני משתפת אתכם במה תפקידנו פה בספרה הלאומית, אז ראשי כל אנחנו מדברים על גישה לחומרים. כשאנחנו מדברים על חומרים, אנחנו תמיד מדברים על שלושה סוגי חומרים. ראשי כל התמונה, האימג', בין אם זה האימג' של נייר, עיתון, כתב יד, כרזה, יש את הקטלוג, המרדינה, ויש את הטקסט עצמו, כיוון שכל הפרויקטים שאני ציינתי קודם, מבוססים על full text search, אוקיי? אז ככל ש-OCR בחומר מודפס עובד, וגם יש את הטכנולוגיה של HTR, hand
written textual recognition, שזה להפוך כתב יד או דף ארכיוני לחיפושי, לטקסט, אז זה החומר, אלו החומרי גלם לכל העבודה על מדעי רוח דיגיטליים. רק, אז אם אני חוזרת לדף הזה, פה יש המטאדאטה, נכון? פה יש האימג' ופה זה הפול טקסט סרצ', אוקיי? ועכשיו מפה והלאה יש חוקרים שמתחילים לבקש מהספרייה לייצא את כל החומרים האלה כדי לבצע את המחקר. אז דיברנו על גישה לחומרים ולדאטה, אנחנו גם מדברים על גישה בעניין שזה מצוין שזה אצלנו, אבל איך מישהו יכול לקבל את זה, וזה כל מיני מהלכים שאנחנו עושים פה בספרה הלאומית שנקרא הספרה הפתוחה, כדי שחוקר יכול לעשות, לשלוח שאילתה ולייצא את המידע, בין אם זה הקטלוג שלנו, החומרים שלנו. אנחנו, יש לנו מדור בזכויות יוצרים, מטפלים בענייני זכויות יוצרים. ועכשיו השאלה, ופה הייתי שמחה מאוד להיות בקשר איתכם, על איך אתם רואים את התפקיד שלכם, התפקיד שלנו, על כמה העבודה שלנו בספריות זה ללוות את הפרויקטים האלה, לבצע את התכנות, לבצע את הניתוח, איפה הקווים בינינו ובין החוקרים. אז אלו השאלות שמאוד מעסיקים אותנו, ואני מקווה מאוד שבהמשך היום שהנושאים האלה גם יעלו, ואני תמיד פנויה ואשמח להיות בקשר איתכם. תודה רבה. תודה רבה רחל. אני רוצה עכשיו להזמין, סליחה, לפני זה יש לי שני דברים לבקש. אחד זה, בבקשה תשאירו את עצמכם בהשטק, ואל תנטלו את המיקרופון, כי פשוט זה עושה רעשים. ודבר שני, בקשה לכל הדוברים, יש לנו מתמללת, כי יש מישהי שהיא כבדת שמיעה שמשתתפת ביום העיון, אז אני מבקשת מאוד לדבר לאט, כדי שהיא תוכל להספיק לתמלל לה את הדברים. אז עכשיו אני רוצה להזמין לדבר את הרוח החיה מאחורי יום העיון הזה, זאת שיזמה, עשתה, בנתה וכו', את דוקטור גאולה אלימלך, שהיא מרצה בחירה במחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן. תחומי המחקר שלה זה הספרות הערבית הפוליטית, ספרות בתי הסוהר בשפה הערבית, וספרותם של יהודים יוצאי עיראק. ספרה Arabic Prison Literature, Resistance, Torture, Alliance and Freedom יצא לאור ב-2014 בגרמניה, וזאת בנוסף למאמרים רבים שפורסמו בכתבי עת השפיטים, וכמובן גאולה היא גם, כמו שאולגה אמרה, היא גם ראש מדור ערבית במערך הספריות והמידע, ובאמת מתחזקת, מטפחת, והרוח החיה מאחורי האוסף שאנחנו בונים בספרייה. אז בבקשה, גאולה. בוקר טוב לכולם, תודה שרית. ראשית, אני מודה מאוד לדוקטור אולגה גולדין, מנהלת מערך הספריות, על כך שהיא נענתה לבקשתי לערוך את יום העיון הזה. אני מודה גם לידידתי, דוקטור רחל יוקליס, שהייתה היוזמת הראשונה של ימי העיון בתחום אסלאם ערבית ומזרח תיכון, ואחרונה חביבה שרית, שאני מודה לך מאוד שרית על שיתוף הפעולה הנפלא, כשהמטרה שעמדה לנגד עינינו הייתה לארגן יום עיון מוצלח ביותר. יום העיון הקודם של ספרנים ומדענים בתחום ערבית, אסלאם ומזרח תיכון, באוניברסיטת בר אילן, נערך לפני כשש שנים, בתקופת כהונתה של מנהלת מערך הספריות דוקטור רחל קדר. שנה אחר כך, ב-2016, אני מקווה שאני לא טועה, נפגשנו ביום עיון נוסף באוניברסיטת חיפה, ומאז לא נפגשנו. כלומר, מדובר בתקופה ארוכה. נראה לי שאין צורך להדגיש את חשיבותו של מפגש כזה, הן מההיבט המקצועי הטהור והן מההיבט החברתי-אנושי. כשפניתי בפעם הראשונה לקולגות שלי והודעתי על כוונתי לערוך את יום העיון הזה, זכיתי לתגובות חיוביות מאוד ואפילו נלהבות. מכאן שכולנו זקוקים לתחושת הביחד הזאת, שתומנת בחובה רצון לחידוש הקשר,
להפריה הדדית ולהתעדכנות בנושאים המקצועיים. אני כמובן מודה מאוד לכל הדוברים ולכל המשתתפים ביום העיון הזה, ולפני שאנחנו נפנה לדוברים, אני מבקשת לציין שחל שינוי בתוכנית יום העיון. דוקטור יוסי מן, שאמור היה להרצות על סעודיה במהפכה, הודיע לי אתמול שהוא איננו חש בטוב, וממש ברגע האחרון הצלחתי לאתר מרצה אחר, פרופסור אמציה ברעם, פרופסור אמריטוס מאוניברסיטת חיפה, והוא ימסור הרצאה בנושא מה עושה שליטה איראנית למדינות ערביות. אני מקווה שיהיה לנו יום מוצלח, פורה ומעניין. וכעת אני רוצה לגשת לדוברת הראשונה, ירדנה, את שומעת אותי? אני שומעת, כל בסדר. כן, אז אנחנו נפנה עכשיו לדוברת הראשונה, ירדנה לוינברג, ראש ענף שירותים טכניים בספריית אוניברסיטת חיפה. אז בבקשה, ירדנה. אוקיי, גאולה, תודה רבה על היוזמה, ומאוד נחמד לראות פנים מוכרות כאן על המסך. שרית, שפו על הערבית המדהימה. תודה, שוקרן. כן, בואו, אני אנסה רק שנייה לשתף את המצגת שלי, שהיא קצרה מאוד, אבל רגע, רק רגע טוב, אני כבר רק פותחת אותה. כאן. יפה, ונקטין פה, ונחזור לשאר סקרין, יופי. רק תגידו לי אם רואים? כרגע לא. לא רואים, עדיין לא רואים, ירדן. Yeah, אני אחזור אז ל... אוקיי. מה הולך? חבל, רק רגע. נסגור את זה אולי. ועכשיו שייר סקרין, יופי. רואי? כן, עכשיו כן. יופי. זה ממש מצגת קצרצרה על מה שעשינו בשנים האחרונות באוניברסיטת חיפה, בתחום של ערבית וכולי. אז דבר ראשון, אני מניחה שכולכם שמעתם על המאגר על מנהל, ו... רציתי לספר לכם על, עשיתי פה מין ציר זמן, כי זה ממש משעשע. בדקתי אתמול בדיוק מתי יכריז ראש הממשלה שלנו על השלום עם האמירויות, זה היה ב-13 באוגוסט 2020, כבר, ומיד ב-26 באוגוסט פנה אליי באימייל ספרן UCLA, בטח חלקכם מכירים אותו, דיוויד הירש שהיה איתנו בקשר בעבר, וכתב לי שלום פרום דובאי, והוא אמר שמאז 2018, כשהוא פרש מעבודה, הוא מתגורר בדובאי, ועוסק שם בספריות, ייעוץ וכו'. הוא שאל אם אפשר לתת את הוואטסאפ שלי למישהו שמשווק מאגרי מידע, אז התוצאה הייתה שהוא פנה אליי באימייל, ואתם רואים שתוך שבועיים בערך מהכרזה על השלום, כבר היה לנו קשר עם איש מכירות של המאגר על מנהל. קיבלנו כמובן גישת ניסוי. בתום גישת הניסוי הוא שלח לנו נתוני שימוש, ומכיוון שראינו שזה טוב, הנתונים היו טובים מאוד, רכשנו מנוי. אנחנו בסופו של דבר רכשנו מנוי לכל המאגר, מכיוון שמאוד מאוד רצינו גישה לאוסף של התזות, והאוסף נכלל במאגר כולו, אז רכשנו את כל המאגר. בהמשך ביקשנו מהמאגר להכליל את כתב על עת על כרמל שיוצא לאור באוניברסיטת חיפה במאגר,
ואתם רואים שבמרץ קיבלנו הודעה שכתב העת נכלל במאגר, וזה היה מבחינתנו גם שלב מאוד חשוב. אנחנו הכתבנו כמה, ארבעה אוספים במאגר, אוסף של פייסבוק, אוסף של כתבי עת, אוסף של דיסרטציות וריפורט. הריפורט כוללים דוחות של הרבה מכוני מחקר, חלק ממכוני המחקר הם גם מכונים שבארץ, שלפעמים קשה לנו להשיג את הדוחות שלהם, וכאן הם כולם מרוכזים. הוכתבו בסופו של דבר 17,179 ספרים, שספרים כוללים גם, אני מניחה, דיסרטציות, וכוללים גם את הריפורט, ו-256 כתבי עת. כל הפריטים שהוכתבו נגישים מהפרימו של ספריית אוניברסיטת חיפה. עכשיו, מה שעשינו עוד זה, החוג לשפה וספרות ערבית באוניברסיטה יצר קשר עם הספרייה וביקש ממנה לסרוק את כתב העת על כרמל. עכשיו אנחנו סרקנו את כתב העת והקמנו אתר יהודי לכתב העת. חלק מהמאמרים בכתב העת פתוחים לכולם. אני חושבת המאמרים מהשנים האחרונות סגורים, מכיוון שלמנויים בלבד, מכיוון שמערכת כתב העת רוצה לוודא שימשיכו לקנות מנויים לכתב העת. בנוסף, לאחר סריקת כתב העת, קיבלנו בקשה לסרוק את הספרים בהוצאת אל כרמל. סרקנו אותם, הם נמצאים אצלנו בקטלוג, אבל לצערי הם, לפי בקשתם, הם פתוחים רק לקהיליית אוניברסיטת חיפה בלבד. אז זה מה שקורה בכתב העת אל כרמל. בתום המצגת אני אראה לכם את, את האתר. בנוסף, בעקבות הסריקה של כתב העת אל כרמל, חשבנו בעצם שאולי נוסיף את המאמרים באל כרמל למפתח חיפה למאמרים, כבר לא כל כך רק בעברית, אלא גם קצת בערבית. אז עשינו זאת בעצם מכיוון שהמפתח מהווה את הגורם שמאפשר שיפוי של אוניברסיטאות וחוקרים בארץ על מחקריהם שבעברית. אז לכן חשבנו שאולי נוכל להגדיל את החשיפה הזאת ואת השיפוי גם למאמרים שנכתבו בערבית. לאחר שנפתחנו את כתב העת אל כרמל, בעצם ניסינו לבדוק אם יש כתבי עת נוספים בערבית שיוצאים בארץ שאנחנו יכולים למפתח אותם. התוצאה הייתה שנפתחנו כבר 8 כתבי עת, כתב העת האחרון דרנה, חלק מאמרים שלו הם בעברית, אבל יש פה גם מאמרים בערבית. עכשיו כל המאמרים קוטלגו, נכנסו למפתח המאמרים בעברית, והם הופתחו במערכת הנושאים של ה-IHP. זאת אומרת, לא נתנו, הנושאים אינם בערבית, אבל כל המטה דאטה של המאמר חוץ מהנושאים היא בערבית, זאת אומרת שם המאמר, שם המחבר וכולי. כל כתבי העת שאתם רואים מובטחו גם רטרואקטיבית, וכרגע יש לנו נכון להבוקר 1,292 מאמרים בערבית שהם מובטחים ב-IHP. כל המאמרים, כל המחברים של המאמרים, במידה ויש להם אפיליאשן, אנחנו מוסיפים את זה, ואז במיזם האחרון שנעשה של הפיור,
הם ייכנסו גם כן לרשימת המאמרים שמקבלים עליהם שיפוי. דבר נוסף שרציתי להראות, רגע, זה, אתם רואים את ראש המצגת? זה Center for Iranian Oral History. אני מניחה שגם הספרייה הלאומית קיבלה את הקבצים ואת הרעיונות שנערכו עם, לא יודעת אם בחירה, אבל חלק נכבד מהקהילה האיראנית, חלק גדול נמצא בלוס אנג'לס, וגם יש אנשים בישראל, כדוגמה, יש שם רעיון גם עם הנשיא לשעבר משה קצב, שהוא עלה לארץ, או משפחתו עלתה לארץ מאיראן. מה שעשינו זה בעצם טענו את כל קבצי הרעיונות ב-MP3 ואת קבצי ה-PDF, ואני אראה לכם עכשיו את מה שעשינו. כל הקבצים הם פתוחים לכל, בואו נראה אם זה ייתן לי. לא, אז אנחנו, למה אתה לא רוצה? אוקיי, שנייה. אתם תסלחו לנו על הטעות, בטעות יש כאן פרטים על ארכיון. אתם רואים, אם אנחנו נכנסים לאחד ה... רעיונות, אוקיי, אז אלה הרשומות שהכנו, זה interview with, זה מה שהוספנו, רבי דוד שופט, ופה אתם רואים יש לנו PDF, בPDF יש את כל הטקסט של הרעיון, אוקיי, ואם אני חוזרת, כל המסובך הזה, נכנס עוד פעם מה שבטוח, יופי, וחוץ מזה, יש את גם את ה-MP3 של הרעיון, שאפשר להקשיב לה. עכשיו כל הפרויקטים ונמצאים אצלנו פה בפרויקטים מקוונים בארכיונים, והנה הפרויקט של אל-כרמל נמצא כאן, יש לנו גם דף בערבית ודף באנגלית, כל הכל כאן, כל ה יש פה את כל החוברות, בואו נראה, חוברת, וכאן פירוט המאמרים בכתב העת. עכשיו, חושבת, בואו נראה. אוקיי, וכאן אתם רואים שחלק מהמאמרים נמצאים כולם ב-PDF. זהו, זה מה שהיה לי להגיד על מה שחדש אצלנו.
חוץ מזה, אנחנו מתמודדים עכשיו עם קטלוג מתנה ענקית בפרסית, אז האוסף שלנו בפרסית הולך ומשתבח, וממשיכים לקנות כרגיל בעזרתה של ליאת ומרי, כל הפריטים החדשים שיש לנו. אז תודה רבה. ירדנה, תודה רבה לך עבור הסקירה החשובה והמעניינת. אני חושבת שהיוזמה שלכם, למפתח את כתבי העת בערבית היא יוזמה מאוד מאוד חשובה ומועילה לכולנו. רציתי רק להעיר, רגע סליחה, יש פה שרית, יש פה רעשים ברקע. אני רציתי רק להעיר שאנחנו רכשנו את את כתבי העת במאגר על מנהל, ואנחנו מקווים שנוכל לרכוש את הרכיבים האחרים במאגר החשוב הזה. אז שוב תודה רבה לך ירדנה, ואנחנו נפנה עכשיו לשמוע את דבריו של דוקטור שמואל טרופ, עוצר אוסף האסלאם והמזרח התיכון בספרייה הלאומית. הוא התחיל את תפקידו באפריל 2021, דוקטור רחל יוקליס הזכירה אותו בדבריה. שמואל, בבקשה. היי, תודה רבה, אני מקווה שכולם שומעים אותי. רואים אותך ושומעים, בבקשה. אולי, אולי. אני אשתף את המסך גם כן, ברשותכם שנייה. תציג בבקשה את נושא ההרצאה שלך. כן, אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה לך גאולה ולכולם, כל המשתתפים. זה ממש, ממש כאילו בשבילי שמחה גדולה להצטרף לחבורה המרשימה הזאת, ואני מאוד מצפה שיתופי פעולה בעתיד. ואני גם רוצה להודות ולהזכיר את כל העמיתים מהספרייה הלאומית שכאן איתנו היום. אני כאילו באופן אישי, במיוחד כי רק נכנסתי לתפקיד העוצר, מאוד גאה שיש לנו צוות כה גדול ומקצועי ומסור, שמתעסק בנושא אסלאם ומזרח התיכון בספרייה הלאומית. גם עוד הערה אחת לפני שאני אתחיל ממש, בין המאגרים שרחל הזכירה קודם, אני רציתי להוסיף עוד אחד, שאנחנו רכשנו לאחרונה בספרייה הלאומית, שזה עיתון המצרי אל אחרם. יש לנו גישה לכל הגיליונות של עיתון אונליין, והגישה, וגם כאילו אפשרות לאפשר לכל מי שנמצא בארץ גישה דרכנו. אז אני מניח שזה מעניין לחוקרים וסטודנטים שאתם מכירים, אז אני אשמח לעמוד בקשר אחרי האירוע, אחרי יום העיון, ולקבל. לך, הכל לא ברור. אפשר לשמוע. הכל לא ברור? לא שומע טוב. שומעים אותי עכשיו? יותר טוב? רחוק, הקול שלך רחוק. רחוק, אוקיי, אז אני רוצה... אולי תקרב למיקרופון או משהו. סליחה, רציתי להתפרץ, גם באוניברסיטת חיפה רכשנו את הארם. אוקיי, מעולה, מעולה. אז מקווה שאתם שומעים אותי יותר טוב עכשיו, וגם רואים. אז אני רציתי לדבר על מחדות, שזה פרויקט הנגשת כתבי יד האסלאמים בספרייה הלאומית, פרויקט בת 3 שנים שאנחנו בעיצומו של הפרויקט הזה, וזה בעצם פרויקט שמטרתו לאפשר גישה במובן הרחב יותר לאוסף כתבי יד שלנו בערבית, פרסית וטורקית. ואני בעצמי, ברקע אני חוקר איראן, ספרות פרסית והיסטוריה איראנית,
אבל למרות זאת אני רוצה לדבר היום על חומר בערבית, בעצם כאילו לתת דוגמה, קודם כל, שמראה למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו רואים, מדברים על גישה, גישה רחבה. אז אפשר להתחיל כבר, אני מקווה שזה עובד, הנה. אז על המסך אתם רואים דף מכתב יד שיש לנו באוסף הספרייה, כתב יד שנכתב בעצם בשנת 1774, והוא עותק של ספר על טבק, על עישון טבק שנכתב על ידי הסופר המלומד והאינטלקטואל הידוע, עבד אל-חני אל-נאבולסי. נאבולסי, רק לתת קצת רקע, הוא נולד בדמשק ב-1641, והייתה ממש דמות מרתקת ומרכזית באזור שלנו, בזמנו. דיין חשוב, מסתכן סופי ידוע, ואחד האינטלקטואלים הבולטים של האזור, כפי שאמרתי. אל-נאבולסי כתב יותר מ-250 חיבורים על נושאים מגוונים, לא רק הספר על עישון טבק, גם פירושים לטקסטים סופיים, שירה, ספרי מסע, הוא יצא למסעים להאג' למכה, למצרים וגם לירושלים. והספר הספציפי הזה הוא מתעסק בנושא מיוחד. האם מבחינה דתית עישון טבק הוא מותר או אסור? זאת הייתה שאלה רלוונטית בזמנו, כי בעצם הטבק הגיע לאזור דרך אירופה, זה צמח כפי שאנחנו יודעים שהוא ילידי לאמריקה, הגיע לאזור רק במאה ה-16, והיו הרבה שטענו שבעצם עישון טבק אסור, בדיוק כמו אלכוהול, ושהטבק מזיק לבריאות, דבר מלכלך, ומי שמעשן בעצם נדון לכל מיני עינויים נוראים בגיהנום אחרי המוות. אל-נאבולסי בספר הוא נקט בעמדה אחרת לגמרי, הוא טען לא רק שטבק מותר מבחינה דתית, אלא שהוא צמח מרפא, והוא דבר שמועיל לבריאות, מועיל ללימוד, מועיל לשיחה חיה אינטלקטואלית, וכל המחלוקת הזו על הטבק הוא בעצם כאילו נקודת מפנה בסערה, בעניין צוער גדול יותר על האישום שהסיק את האוכלוסייה באימפריה העותמנית במשך הרבה שנים, והספר של אל-נאבולסי נותן לנו פרספקטיבה מיוחדת על ההיסטוריה האינטלקטואלית והחברתית של האזור שלנו בימיו. אצלנו בספרייה הלאומית יש לנו לא רק את הספר, כתב יד הספציפי הזה של אל-נאבולסי, יש כמה וכמה, אפילו יותר מ-25 כתבי יד וחיבורים שלו, חיבורים שהוא כתב כמחבר, חיבורים שהוא העתיק במו ידיו, חיבורים שהיו בבעלותו, וגם כמתאים לאישיות חשובה כל כך, חיבורים שמתייחסים אליו. אני רציתי לתת כמה דוגמאות, אז זה כתב יד של אוסף שירה של אל-נאבולסי, שהוא העתיק בעצמו, הוא במרובע הצהובה, אתם יכולים לראות את השם שלו, זה מהקולופון של כתב היד. כאן, זה ספר דווקא של מישהו אחר, שכתב המלומד המצרי עבד אל-והאב אל-שעראני, ושוב אתם רואים כאן את הקולופון והשם של אל-נאבולסי בתוך המסגרת. זה ספר כתב יד. מה השאלה? סליחה. כאן אתם רואים כתב יד נוסף, אוסף, זה כתב יד מאוד מרתק, אוסף של עצי משפחה,
כאן אתם רואים את עצם משפחה של אנבוסי עצמו. זה בא מקובץ גניאולוגי שנקרא אסתב אל אשרף, שנכתב על ידי מלומד המפורסם מוטטה זבידי, שהיה המחבר של המילון טאג' אל ערוץ. אז מה המטרה של כל הדבר הזה, כל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו על אנבוסי? בעצם יש לנו שני יעדים שונים ומשולבים בתוך הפרויקט. אחד הוא לאפשר לחוקרים, לסטודנטים, לכל בן אדם המתעניין, גישה אל ושימוש בכתבי יד האסלאמיים של הספרייה הלאומית. ואני אדבר על איך אנחנו עושים את זה בדיוק בעוד כמה שניות. היעד השני הוא להשאיר את ערוצי התוכן של הספרייה עם חומר על כתבי היד ועל האסלאם באופן הכללי. אז מה שאנחנו כבר עשינו כמה דברים עם הסיפור שסיפרתי, סיפור מרתק על טבק והיסטוריה, אימפריה עותמאנית, אז כתבנו שתי כתבות, אחת באנגלית ואחת בערבית, על הנושא, שמשלבים תצלומים מהאוסף שלנו, וגם אימג'ים של כתבי היד מאוסף הספרייה. כתבי היד שהראיתי לכם עד עכשיו הם סרוקים, פתוחים ונגישים באתר הספרייה, ובעצם פשוט הורדתי אותם, את האימג'ים האלו מהאתר שלנו. אז יש גישה קלה וידידותית לאוספי הספרייה, אוספי כתבי היד. הכתבות האלו הן רק כמה דוגמאות מבנק כתבות שאנחנו כתבנו וגם כותבים על האוסף, שבעצם נותן אפשרות לקורא שאולי אין לו הרבה רקע בתחום, לגשת וללמוד על הנושא הזה ועל אוסף כתבי יד של הספרייה באופן כללי. בנוסף, אנחנו בונים מה שאנחנו קוראים דף שאל לאתר החדש של הספרייה הלאומית על אנבוסי. הדף שאל הספציפי הזה אני לא יכול להראות לכם כי הוא עדיין בתהליך, אבל מטרת דף השאל הוא בעצם לאסוף ביחד כל מיני חומרים על נושא מסוים, ולהוסיף לזה תיאור הסבר קצר על נושא. אז מה שאתם רואים כאן זה חלקים פשוט כאילו העתקתי מדף השאל שנמצא היום באתר הספרייה, וכבר פתוח ונגיש, על מולי מנבי, החג הידוע, וכפי שאתם רואים, יש בדף שאל זה כמה וכמה כתבי יד שמתייחסים לנושא המולד שנמצאים באוסף. יש גם כתבות שלקוחות מג'ורייב, מעגל העיתונות שרחל הזכירה בדברים שלה, ובניית דפי האתר בנושא האסלאם וגם בנושא יהדות ישראל ומדעי הרוח הכלליים, הוא חלק ממהלך שאנחנו עושים להפוך את אתר הספרייה למקום מידע, כאילו מעגל מידע, מקום מידע לכל מי שגולש ברשת ורוצה לדעת יותר, לא רק על אוספים והפריטים שלנו, אלא על כל מיני נושאים מעניינים ומפורסמים. דבר שלישי, אולי שמתם לב, אני אלך אחורה קצת, אולי שמתם לב שכאן, כשמצוין את מספר מדף של כל כתב יד, אז מופיע בעצם כאילו כחלק מהמספר MS-YAR. אז היה, זה בעצם יהודה. כל כתבי היד שהראיתי לכם עד עכשיו, הוא חלק מתשומה גדולה ומשמעותית שהגיע לספרייה הלאומית, מהחוקר, האספן, וסוחר כתפי יד אברהם שלום יהודה.
יהודה הוא דמות שאני מניח מוכרת לרובכם, אבל אני אספר בקצרה. יהודה היה יליד ירושלים, עילוי גם כן, שלמד במשפחה שלו דיברו ערבית בילדותו, והוא למד כל מיני שפות אירופאיות במהלך ילדותו. הוא נסע לגרמניה ללימודים, התמקד בנושא האסלאם, בתחום לימודי האסלאם, למד עם כמה מהדמויות המרכזיות של חקר האסלאם בימו, והוא היה במהלך חייו אינטלקטואל, סופר, ואפילו כאילו איש בעל מעמד בינלאומי, ציוני, מאוד פעיל בכמה וכמה תחומים. מה שהיה בעצם הדיי ג'וב שלו, כאילו מה שהוא עשה כדי להרוויח ולהתקיים, זה היה סחר כתבי יד. הוא קנה כתבי יד מכל מיני גורמים, בארצות שונות במזרח התיכון, כתבי יד אסלאמיים, אך לא רק, ומכר אותם למוסדות המובילים בעולם, בינם פרינסטון, אוניברסיטת מישיגן, הספרייה הבריטית ואחרים. ובסוף חייו, כפי שאמרתי, יהודה תרם את האוסף הנטל שלו, של כתבי יד בערבית, פרסית וטורקית, בספרייה הלאומית, אך גם חומרים אחרים, ספרים נדירים, אוסף כתבים תיאולוגיים של אייזק ניוטון, שגם היה בבעלותו, ובנוסף לזה, הוא גם הפקיד בספרייה את הארכיון הפרטי שלו, שכולל התכתבות ענפה עם אנשי הרוח הבולטים של התקופה. וזה אוסף מיוחד ומעשיר שאנחנו מאוד גאים שיש לנו. אז איך יהודה קשור לסיפור של אנדלוסי? כפי שאמרתי, יש לנו יותר מ-25 כתבי יד שכתב או העתיק או היו בבעלות אנדלוסי כאן אצלנו בספרייה הלאומית. אז השאלה היא למה? כאילו, למה יהודה בחר את כתבי יד האלו? איך בעצם הם הגיעו אליו? ממי הוא קנה אותם? איך הוא העביר אותם מאיפה שהוא קנה אותם? לאירופה, ללונדון, איפה שהוא חי, כאילו במשך כמה עשורים. מי היו אנשי הקשר בשרשרת המחירה הזאת? כאילו, יש המון שאלות פתוחות שאנחנו עכשיו מנסים ומשתדלים לענות עליהן. כחלק, בעצם כאילו כחלק מהפרויקט, אנחנו השתתפנו ומשתתפים בקבוצת עבודה, קבוצת מחקר שנוסדה על ידי חוקרים וספרנים מאוניברסיטת פרינסטון, שמתמחדת ביהודה. יש אוספי יהודה, כפי שאמרתי, במקומות שונים בעולם, באירופה וגם בארצות הברית, והתכנסנו ביחד כדי בעצם לשתף מידע, לשתף את הארכיונים שלנו שקשורים ליהודה, לשתף מה שאנחנו יודעים עליו כחוקר ואספן, ואנחנו, זו קבוצה מאוד שאפתנית שאנחנו רוצים דרכה בעצם לבנות מאגרים משותפים של כתבי יד וגם של חומר ארכיוני על יהודה. ומה שאנחנו עושים, כאילו ההנגשה שאנחנו עושים בתוך פרויקט מקטות, הוא מאפשר את הדבר הזה. אז איך בעצם אנחנו עושים את זה? יש לנו שלושה קבוצות שונות של כתבי יד בספרי הלאומית. אוסף יהודה, כפי שהזכרתי כבר, שכולל 1,186 כתבי יד, בתחומים שונים, כתבי יד מהמאה התשיעית עד המאה ה-19, כולל הרבה פריטים נדירים, כתבי יד מפוארים, מאוירים, וזה אחד הפנינים בעצם באמת של אוספי הספרי הלאומית. יש לנו גם 600 כתבי יד מאוסף AP, Abandoned Property,
שאלו כתבי יד שנאספו מבתים פרטיים של פלסטינים בירושלים במהלך 1948, אירועים של 48. כתבי יד אלו נכתבו ממאה ה-13 עד המאה ה-19, לא בבעלות הספרייה, בעצם בבעלות האפוטרופוס הכללי של המדינה. אני אמשיך, יש קצת רעש ברקע. וכתבי יד אלו מתמקדים בנושאי דת, נושאים במוסלמים, ספרות, היסטוריה ונושאים אחרים. ובנוסף, קבוצה השלישית, 630 כתבי יד וגם 200 ספרים נדירים, שהם גם סרוקים כחלק מפרויקט, שאנחנו רכשנו כספרייה במהלך האוסורים, והם קבוצה מאוד מגוונת של כתבי יד ומאוד מעניינת. אני רואה שאין לי הרבה זמן, אבל אני רוצה קצת להסביר יותר על תהליך. אנחנו, כפי שאמרתי, סורקים את כל כתבי יד של אוסף הספרייה, טוענים אותם באתר ספרייה, ומעלים אותם בעצם לאתר, ואנחנו משקיעים בטיוב המטדאטה. זאת אומרת שאף על פי שכל כתבי יד כבר מקוטלגים, אנחנו עוברים הכל לקטלוגים, אנחנו משפרים אותם, משקיעים בהם, מתרגמים אותם מערבית, שפת הקטלוג שלנו, לאנגלית, וגם מוסיפים נושאים כדי לשפר ולהקל על החיפוש. אז עד כה, אנחנו כאילו בעצם באמצע הפרויקט, אנחנו סרקנו 53% מכתבי יד. אנחנו עשינו טעינה של 44%, וגם טיוב המטדאטה הוא די באמצע. 43% מכתבי יד באוסף הם כבר עברו טיוב. יש לי הרבה עוד מה להגיד על איך אנחנו מאפשרים גישה בחיפוש, ואיך אפשר, כאילו, מה המעגל והפורטל הסופי שבו יוצגו את כל כתבי יד. זה אולי אני יכול לענות אם יש שאלות, אבל חשוב לי לציין שבינתיים ה-53% של כתבי יד בעצם 50% מכתבי היד שכבר סרוקים ונגישים, אפשר לחפש אותם בקטלוג הספרייה, אפשר להראות, לצפות, להוריד, לשחק, הכל נגיש, או 0.5% נגיש עד עכשיו, ואני מאוד רוצה להיות בקשר בעתיד ולהסביר יותר על הפרויקט ולהדריך את כל מי שמתעניין באוסף כתבי יד שלנו. אז תודה רבה. שמואל, תודה רבה. יש שאלות לשמואל? אוקיי, אז שמואל, אני מאוד מודה לך. אני חושבת שהפרויקט הזה הוא קודם כל כמובן שהוא חשוב מאוד. אתה פתחת לנו צוהר להבין מה בעצם אתם עושים במסגרת הפרויקט הזה, וכמובן שאין ספק שמי שעוסק בתחום הזה אמור להיות אדם בעל ידע רחב ועמוק גם בשפה הערבית וגם בפענוח כתבי יד. אנחנו כבר התרשמנו מכתבי היד הכל כך לא פשוטים, כל כך סבוכים. אז שוב אני מודה לך מאוד, ואנחנו נמשיך לדובר הבא. פרופסור מאיר חתינה, אתה שומע אותי בבקשה? כן, בוקר טוב. כן, אז בוקר טוב. פרופסור מאיר חתינה ידבר על אוסף פרופסור שמואל מורה. הוא יציג כמה קווים לדמותו של פרופסור שמואל מורה זכרונו לברכה, וגם לאופיו של האוסף. כמה מילים על פרופסור מאיר חתינה. הוא מרצה בחוג ללימודי אסלאם ומזרח תיכון באוניברסיטה העברית, כיהן גם כראש המרכז לחקר האסלאם על שם נחמיה לב ציון.
וכראש החוג ללימודי אסלאם ומזרח תיכון באוניברסיטה העברית. תחומי המחקר המרכזיים שלו הם היסטוריה רעיונית של המזרח התיכון, מחשבה ופוליטיקה אסלאמית במאות ה-19 וה-20, מצרים המודרנית, אסלאם פלסטיני, ליברליזם ערבי, ממסדים דתיים, מסדרים סופיים ותנועות מחאה אסלאמיות. טוב, אז אנחנו, מאיר, בבקשה. כן, תודה רבה. גאולה ולכל המארגנים, בהחלט יוזמה מבורכת, ואני שמח להיות חלק ממנה. טוב, אם כבר מדברים על אוספים, אז נפלה בידי גם הזכות וגם החובה לטפל בעיזבון האקדמי, במפעל המדעי של שמואל מורה זכרונו לברכה, גם כמובן בתיאום עם המשפחה, ויחד עם רחל יוקליש. כך שיש איזושהי נגיעה, אבל בשותכם הייתי רוצה כמובן להציג את דמותו של פרופסור מורה, זכרונו לברכה, הוא יליד 1932 בבגדד, נפטר לדאבון ליבנו ב-2017, ספטמבר 2017. יכול להיות שאין צורך להציג אותו, אבל ברור שמדובר באחד מה... אולי אני אעשה לכם שוטסקן למצגת, גאולה? יש לי אפשרות? שרית? כן, כן, יש לך אפשרות לעשות שוטסקן. אוקיי, אתם רואים עכשיו? כן, רואים עכשיו. אוקיי. פשוט מצגת שתעזור לי קצת למסגרת הדיון. אנחנו מדברים על יליד 1932-2017, כלומר כברת דרך של אינטלקטואל, איש מלומד, איש עת, ובהחלט אפשר להכתיר אותו כאחד מאבירי חוקרי התרבות הערבית ויהדות בבל. התמונה הזאת היא לקוחה ממשרדו בהר הצופים, ששם היה לא מעט חומרים מהעיזבון. מאז שהוא סיים את הדוקטורט שלו באוניברסיטת לונדון מ-1965 על השירה הערבית המודרנית, השירה החופשית כפי שהוא קרא לזה, השיר אל-חור, הוא בעצם שלח ידו כמעט בכל שדה כתיבה אפשרי, שירה בספרות, מחזאות, תיאטרון, ודאי היסטוריה וגם היסטוריוגרפיה, אפרופו הכרוניקה של עבד אל-רחמן אל-ג'בארתי שאני אציג אותה בהמשך, כלומר בהחלט מדובר במלומד עם ידענות מופלגת, עת מושפז. למה אני לא רואה? סליחה, אני לא רואה. אחרים רואים? כן, זה כנראה איזה סוג של בעיה אצלך במחשב. אולי, בסדר. תנסי אולי להתנתק ולהתחבר מחדש. אוקיי, תודה. ברשותכם אני אמשיך, בלי הפרעות. אז אמרנו שהוא מורה שלח ידו כמעט בכל שדה אפשרי, מחקר, אגב הוא גם היה משורר ואסתטיקן והומניסט, אבל הוא בחר להיות מלומד, לא מעט מיוצאי עיראק עברו לפסים של כתיבה, של פובליציסטיקה, אבל הוא בחר בדרך של למדנות, ואני חושב שזה הערך המוסף שהוא הביא גם לכל הדיון בעלייה של יהודי עיראק לארץ בראשית שנות ה-50. מה שאפשר להגיד לגבי הכתיבה שלו, שהיא בהחלט הייתה מעמיקה, בהירה, השליטה שלו במכמני השפה הערבית הייתה מופלאה, והניתוחים שלו היו גם בהקשר נקודתי מקומי וגם בהקשר טרנס-לאומי נקרא לזה, המפגשים בין מזרח למערב, ההשפעה של התרבות המערבית, רוחב הראייה היה בהחלט מרשים ורחב, והוא גם הניב מגוון רחב של פרסומים, כמעט כ-30 ספרים, אם אני ספרתי נכון, ועוד שורה של עריכה של ספרים אחרים, של קולגות, של יוצאי יהדות עיראק. וחלק מהפרסומים זכו בהחלט לשבחים, לא רק בעולם המחקרי בישראל ובעולם, אלא גם בעולם הערבי, חלק מהספרים תורגמו לערבית, והוא בהחלט זכה לדברי שבח על יצירתו, כמו גם לדברי גינוי ופולמוס, כי הוא גם טיפל בכל מה שנוגע ליהדות בבל, והטראומה שהם חוו בראשית שנות ה-40. נגיד על זה אולי מילה בהמשך. ובאמת אנחנו רואים שהוא פלח נכבד
העיסוק האקדמי מדעי שלו הוקדש ליהדות בבל, קורותיה, תולדותיה, ובמידה רבה שימש פסקול של קהילה עתיקת יומין. מה שאנחנו רואים כאן בשקף זה תרגום בעברי של הזיכרונות שהוא כתב ב-2012 בשפת האם הערבית. פרויקט שהתגלגל ולשמחתי הפשיל לפני כמה חודשים. הספר הזה יצא ואני מקווה שגם יתקיים אירוע לרגל פרסום הספר, בגדד האהובתי, זיכרונות ותוגה, ששם הוא בהחלט מנסה לקשור את גורלו האישי עם גורלו של הקהילה, קהילה יהודית בעיראק. במידה רבה הוא משמש פסקול, הוא מתעד את האירועים, ואנחנו יודעים שבאוטוביוגרפיה, אני, המחבר, הוא בקדמת הבמה, אבל יש לו רצון, יש לו ערך מוסף, לשמש כתובת או שופר לדור היסטורי או לקהילה שלמה, אולי איזושהי בעייתיות עד כמה הוא משקף אכן את המציאות ואת הנרטיב של הקולקטיב של הקהילה היהודית. עם אוטוביוגרפיה אנחנו יודעים שיש עם זה איזושהי בעיה, אבל זה לפחות הייתה השאיפה שלו, ובחלקה הוא השיג אותה גם במידה רבה. אין ספק שהאתוס המכונן, הטראומה שצרבה את התודעה של יהודי עיראק היה פרהוד ב-1941, בליל שבועות, שחגגנו לא מזמן, והוא באמת איזושהי טראומה שהביאה אותו להביע ביקורת והתרסה כלפי התרבות הערבית, נורמות חברתיות, התרבות הפוליטית הערבית, ואפשר למצוא את זה יפה בזיכרונות, אבל לצד התרסה, הכאב והדפים השחורים של עיראק, הוא מציג גם דפים צחורים, תפיסה אופטימית, הומניסטית, אוניברסלית, בעד קדמה, והוא בהחלט אומר וקורא לציבור הערבי, כולל העיראקי, להצטרף לגלת הקדמה, כי זה צו השעה, ומי שלא מצטרף נשאר מאחור. ובהחלט הוא מגלם את כל העניין של העקירה והגלות ממדינת אם לסביבה זרה, במקרה הזה ישראל, אבל גם את ההשתלבות היפה בתוכה וההתארות, הוא פחות יותר מתחיל ממעברה ומגיע עד פסגת האקדמיה של פרס ישראל ב-1996, אם אני לא טועה. אז שווה לקרוא לפחות את הגרסה בעברית של מגדד אהובתי. איזושהי הצצה לחדר העבודה שלו בקמפוס הר הצופים. אנחנו רואים כאן מימין את דלת משרדו, שמאותרת בפרסומים שלו ושל כנסים. כשנכנסים לתוך החדר השני, אנחנו מוצאים אולי בלגן, אבל בהחלט עושר. עושר של מסמכים, של כתבי עת, ספרים, וגם יש מכונה של מיקרופיש, ששם הוא עבד ימים כלילות, בעיקר על הכרוניקה של ג'ברתי, ואני מיד אגיע לזה. אז איזושהי התרשמות, ומדובר במלומד באמת שהשכים עם שחר וחזר, הלך למשרד ממש בשעות מוקדמות וחזר בשעות מאוחרות. מחויב. חייב למקצוע שלו נקרא לזה, שם גם הוא עבר מהספרייה הלאומית, כלומר הספרייה הלאומית טיפלה בעיזבון הזה, רחל יוקליס והעוזרים שלה, גם במדים וגם בבית, ששם היו כ-10,000 כותר, אם אני לא טועה, יש קומה שנייה הקדושה בספרים ובתעודות, כתבי עת, בנים, וכך אנחנו רואים חלק מהאוסף שהספרייה הלאומית לא מצאה לנכון לקטלג, אם זה ספרים כפולים וכו', וזה הוא עבר להר הצופים, לידי הנאמנות של נעמי אלשיך, המנהלת של הספרייה, ואיסרה, שמטפלת פיזית באוסף הזה, חלק ממנו הוא עמד לרשות הסטודנטים לפני כמה שבועות, ובאמת רובו נחטף, נקרא לזה כך. אז איזושהי המחשה לגבי האושר של האוסף הזה. באמת, אם הייתי צריך לדבר על האופי של האוסף, אז אני אוכל להגיד כמה דברים.
כל מה שאני מציג כאן, סליחה, זה דף, דף שער של ספר שערכתי יחד עם יוני שפר, שהוא בוגר החוג לערבית, דוקטור יוני שפר, לזכרו של מורה. הספר במקור התחיל להתגלגל כבר ב-2013, דיברנו אני ומורה על העניין הזה שהוא הגיע לגבורות, ומן הראוי להקדיש לו אסופה של, באנגלית, של גם חוקרים מחול, גם חוקרים מארץ, תלמידים, קולגות, ובסופו של דבר הדבר הזה הפך להיות לספר לזכרו, לצערנו. הוא יצא... קיבלתי בקשה פשוט להגדיל את המצגת. כן, אין בעיה. תודה. סליחה על ההפרעה. לא בסדר. עכשיו? בסדר עכשיו? לחץ על הגביע. כן, אני לוחץ, אבל אני הגדלתי אותו. אני חושב שזה מספיק, לא, עכשיו אני קצת מאבד אותו. אני חושב שרואים, או שאני... זה בסדר עכשיו? אני חושבת שעכשיו זה בסדר. כן, תודה. מה שאני אומר, זה ספר שערכתי ויצא לאחרונה, לזכרו של שמואל מורה. קראנו לזה Cultural Pearls from the East, כלומר פנינים תרבותיות, או פניני תרבות מהמזרח, ויש שם לפחות כ-16 מאמרים מחולקים לפי שדות המחקר של פרופסור מורה, זכרונו לברכה, שירה, תיאטרון והיסטוריוגרפיה, שלושה שערים, ויש שם באמת חוקרים מובילים גם מחול וגם מהארץ, וזה יצא ממש לפני שלושה שבועות, אפשר לראות אותו גם באינטרנט, בהוצאת בריל. ומה שרציתי להדגיש זה את הפתיח, שהוא לקוח מתוך דברי הפתיחה של עבד אל-רחמן אל-ג'ברתי לפלישה הצרפתית, ששם הוא מתאר את הפלישה הזו בקווים של אסון, אסון וטראומה, והוא תולה את הסיבה בסטייה של העם המצרי מדרך הישר. כן? אגב, הקרח הזה הספציפי שגם מורה הוציא אותו במהדורה אנגלית, יצא לאחרונה בעברית, היום שבו התערערו חוקי בראשית, הכרוניקה המופלאה של הקיבוץ הצרפתי ממצרים על פי אל-ג'ברתי. כן, נדמה לי בסדרת מכתוב יחד עם ון ליר. אז זה הציטטה שבחרנו לאתר את הספר לזכרו של שמואל מורה, והוא מביא אותי לעניין של מפעל חיים בעצם. זה מפעל חיים בעצם שנוגע לעבד אל-רחמן אל-ג'ברתי, שבו הוא עסק מרבית חייו, מורה, והפיק לא מעט פרסומים, והפך להיות בעצם לאחד המומחים העיקריים להיסטוריה של מצרים, נאמר סוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19, גם היסטוריה, גם היסטוריוגרפיה. המפעל חיים הזה נמשך כמעט כ-20-30 שנה, ושם הוא בעצם הביא לכלל הפשלה חמישה כרכים, ארבעה כרכים של הטקסט עצמו, הכרוניקה של ג'ברתי, ועוד כרך שהוקדש לאינדקט, שהוא מאוד עוזר אגב לתלמידים, תלמידי מחקר וחוקרים מן השורה, כן? הג'אבר עתר פיטראג'ם וואל אכבר, הכרוניקות המופלאות, ביוגרפיות ואירועים. זה יצא ב-2014, בג'סה, אצלנו בהר הצופים. ומה שמעניין לגבי המפעל הזה, שזה לא המהדורה הרשמית של בולק מ-1880, אלא מורה כיתת רגליו בארכיונים של לונדון, ברלין, מקומות אחרים, ששם הוא שם ידו על כתב היד של ג'ברתי, ובעצם יצר השוואה בין כתב היד שהוא מצא וקיבץ לבין המהדורה הרשמית שיצאה ב-1880, וזה הערך המוסף, כלומר היו לא מעט השמטות, לא מעט טעויות במהדורה המודפסת, והוא כאן נתן את העותק היותר מדויק, נקרא לזה, את הכתיבה היותר מדויקת, כאמור, מסתרע על ארבעה כרכים, ובמקביל להוציא עוד ספר בהוצאת קיימברידג' שמדברת על הכרוניקה הזאת בצורה מסודרת. עכשיו, להדגיש, וזה יוביל אותי לשקף הבא והאחרון, ש...
שמואל מורה לא היה רק למדן, הוא לא היה רק אישעת, הוא גם היה אינטלקטואל מעורב, מה שנקרא, אינטלקטואל אורגני, היה חלק מהחברה, והוא יצא ממגדל השן, והיה פעיל גם במרחב הציבורי. אני מספיק שאני אציין את שני ציוני הדרך, שתי תחנות החיים שלו, אחת זה הפעילות המבורכת שלו במרכז מורשת בבל באור יהודה, כבר מההקמה מ-1973, והייסוד, ההקמה של אגודת האקדמיים יוצאי עיראק בישראל ב-1980-81, אחד עם סלים פטל, עם ניסים קזז ואחרים, ובהחלט שני הפורומים הללו לקחו על עצמם לתעד ולשמר את ההיסטוריה של יהודי עיראק. האגודה עצמה פרסמה כ-70 ספרים, בעיקר זיכרונות, ששמואל מורה היה אחראי על כולם בעצם, דברי הקדמה, פתיח, בהחלט היה מעורב בעניין הזה. באחרית ימיו דיברנו על האפשרות להקים קתדרה בתוך הר הצופים, לצערי זה לא צלח, גם היה צריך מימון. איזושהי התנתקות נאמר מהאגודה. לגבי האוסף, עצמו, מה שאנחנו מוצאים, זה קודם כל לא מעט ספרים, כן, לא מעט ספרים, חלקם ספרות מחקר, אבל בעיקר ספרות ראשונית, ספרות היסטורית, ספרות של שירה, של רומנים, המון רומנים היסטוריים, בדגש על מצרים ועיראק. כאמור, עיראק, למרות שהוא כעס, נאמר, על מה ש... חברה עיראקית עשתה בקהילה היהודית, עדיין הוא שמר על פינה חמה וערגה, לראות עיראק יותר הומניסטית, יותר פחות משוסעת, וחלק ניכר מהאוסף שם מוקדש באמת לעיראק, ליהודי עיראק, לחברה העיראקית, ספרי זיכרונות. יש לו גם כתבי עת, היה לו כתבי עת לפחות במשרדים, כמו אל שרק, אל חדיס, כתב עת מאוד חשוב, מאיזשהו מקודלק עכשיו בספרייה הלאומית. היה לו גם סקרייבס, שזה גיליונות, נדמה לי שזה עדיין ברשות המשפחה או שזה עבר לספרייה הלאומית, ששם יש את הזיכרונות של דוד דנגור, שמכיר, פילנטרופ, שגם תמך באגודת האקדמיים יוצאי עיראק, שציינתי קודם לכן. ושם הוא לקח על עצמו לרכז את הזיכרונות של דוד דנגור ולתרגם אותם לערבית, מפעל שלא לא הפשיל, בגלל הפטירה של שמואל מורה. אבל זה מאגר גם חשוב, הוא נותן את נקודת המבט של יהודי שגלה מבגדד ללונדון, לא בהכרח לישראל. והיו לא מעט כאלה, כולל משפחת כדורי, מי שמכיר. והיו שם גם חלק מהאוסף למיטב ידיעתי, כפי שאני ראיתי וניסיתי לעמוד על המאפיינים שלו, חלק מהאוסף היה מסודר, היו תיקים, למשל קטעי ארכיון על דמויות, אירועים בצורה מסודרת, במלפת מה שנקרא, אבל חלק היה קצת מבולגן, לא מסודר, ולכן גם צריך לעשות עליו לא מעט קטלוג וטיפולוגיה. בחלק מהאוסף אנחנו מצאנו גם תכתובות, ואפילו עד כדי ארכיונים, וכאן אני מציג לפחות שלושה. קודם כל, יצחק שמוש, היה מורה לערבית במכון ללימודי אסיה באפריקה באוניברסיטה העברית, הוא יליד 1934, הלך לעולמו ב-1968, יחסית בגיל צעיר, אבל בהחלט הייתה לו תרומה חשובה להנגשת השפה הערבית. הוא גם שימש בתפקידים של משפט, במשרד המשפטים, וגם בכל ישראל. כלומר, הוא הספיק לעשות כמה דברים חשובים. ושמואל מורה ראה את עצמו כתלמידו, ואפילו ערך חלק מכתביו, כתבות הערבית החדשה, מי שמכיר הספרות העברית החדשה, סליחה. ובחלק מהאוסף אנחנו מוצאים גם תיקים שקשורים ליצחק שמוש. הכותב השני ששמואל מורה היה איתו בקשר הדוק היה סמיר נקש. לאחרונה, או לפני כמה חודשים, יצא
אחד מהרומנים שלו, אני קורדי, ששם הוא מסגיר תפיסה קוסמופוליטית בעצם, הוא לא התחבר כל כך לתרבות הישראלית, הייתה לו בעיה עם הלאומיות, עם החלוקות הקולוניאליות נאמר של המזרח התיכון, והוא הקפיד והיה התעקש לכתוב בערבית, לזכותו יאמר, וזכה להכרה מאוחר יותר, אבל בהחלט אינטלקטואל דיסידנט אני קורא לו, לא התחבר, חלק מיהודי עיראק ששלחו ידם בכתיבה, גם כתבו בעברית, כן? צי מיכאל ואחרים. אבל הוא התעקש לכתוב בערבית, וזו הייתה אולי החיסרון שלו, כי הוא לא הגיע לתודעה המקומית, הישראלית, אבל זה היה גם יתרון, כי הוא שמר על אינטגריטי, על הזהות המילידית שלו. גם גאולה, אגב, שנמצאת איתנו, ומבחינה מארגנות, כתבה עליו כמה מאמרים. הדובר השלישי, הוא דווקא לא יהודי, אניס מנצור. סיגל ג'ורגי, מי שמכיר, כתבה עליו את הדוקטורט בהנחיית שמואל מורה. ושמואל מורה היה בקשר הדוק עם אניס מנצור. יש לי, ראיתי אפילו לא מעט תכתובות ביניהם, כולל שיחות טלפון ששמואל מורה תיעד. וזה מלמד על הגישה שלו החוצה, לעולם הערבי, היה חשוב לו להיות קשוב למתרחש בעולם הערבי, להיות בקשר עם סופרים, ודאי אלה שתומכים בנורמליזציה עם ישראל, ומורה ראה את עצמו באמת כאחד ממניחי הגשר לדו-קיום יהודי-ערבי, שבימים הללו אנחנו רואים עד כמה הוא רגיש ושביר בתוך הארץ וכל הסביבה. אז נדמה לי שאני פחות או יותר מציתי את הקווים לדמותו של האוסף של שמואל מורה, ועכשיו תדבר, אני מבין, ישרה, שהיא מטפלת ישירות באוסף שהוא עבר להר הצופים. תודה רבה לפרופסור מאיר חתינה עבור ההרצאה המקיפה והחשובה. אני חייבת לציין שפרופסור שמואל מורה לימד במשך עשרות שנים במחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן, והוא היה בעצם מחשובי המרצים במחלקה, ואני זכיתי להיות תלמידתו. בעצם יש לי הרבה מאוד הכרת הטוב, מכיוון שבעצם הוא זה שדחף אותי ותמך בי בדרכי המחקרית. עבודת ה-MA שלי, למשל, חוקרת את הארבעה קבצים של סיפורים קצרים של סמיר נקש, שממש לפני דקה שתיים מאיר הזכיר אותו בדבריו. אז אם ככה, תודה רבה, ואנחנו נעבור לישרה ספרנית ספריית הר הצופים באוניברסיטה העברית. ישרה, את שומעת אותי? כן, כן, גאולה, אני שומעת. כן, כן, אז שלום לך, ו... אני אודה לך מאוד אם את תרחיבי את היריעה ותספרי לנו כיצד את בעצם עוסקת באוסף הזה בהיבט המעשי. בבקשה. קודם כל בוקר טוב לכולם, תודה רבה גאולה על הזמנה ועל היוזמה, תודה מאיר, למרות שהוא כלל את הכל כבר, אבל כן, יש עוד כמה נקודות. טוב, אוסף... מתוך 10,000 כותרים של מורה, עבר אלינו בערך 5,000, בוא נגיד החצי כמעט, שאנחנו כמעט עברנו, סיימתי לטפל, בוא נגיד, ביותר מחצי ממה שעבר לנו. אנחנו בעקרונית קולטים כל הספרים, כל כותר שאין לנו מהאוסף שלו, אנחנו כן קולטים אותו כעותק ראשוני. הספרים הם בשנות, יש לו ספרים שהם משנות 1920 ומשהו קצת, עד 2015, זה כל הספרים שיש באוסף בכל השנים האלו. רוב הספרים באמת הם של האגודה האקדמית יוצאי עיראק בישראל, בין אם זה ביבליוגרפיה, בין אם זה כל מיני רומנים עיראקים שיצאו בכל התחומים. יש לו לא מעט, ממש לא מעט ספרים, עלם אל-עיראק אל-חדית' על יהודי עיראק, ביבליוגרפיה על יהודי עיראק של מירי בסרי, יש לו ממש מלא שם.
פולקלור עיראקי, גם ראיתי שיש המון רומנים עיראקים בכל מה שקשור בספרות ערבית מודרנית, דרמה, שירה, בין אם זה ספרי מחקר, בין אם זה על הרומנים, יש לו לא מעט. ממש בנוסף לכל מיני כתבי עת שגם עברו אלינו, אחרי שכל התהליך היה בספרייה הלאומית. אז זה בסך הכל כולל את כל האוסף. אנחנו כמעט קלטנו עד עכשיו מכל האוסף בערך 1,000 כותרים. זה הספרים שלא היו לנו בכלל, כאילו הספרים שיש לנו אותם, אנחנו כמעט לא קולטים, אז מה שקלטנו זה בערך 1,000. וכל השאר הוא כל מה שנשאר עובר לתלמידי חו"ל אצלנו ברמה הראשונה, ואז לתלמידי של החוג. טוב, זה מה שקשור בכל אוסף מורה. הדבר השני שרציתי להתייחס אליו זה כל הקליטת של אוסף ספריית טרומן, שהעברנו אותו מספריית טרומן לספריית הר הצופים, ואנחנו עכשיו בתהליך קליטה של כל הספרים, כמעט כל הספרים שיש שם, כל מה שקולטים ועדיין יוצא גם, שזה כולם ספרים קשורים באסיה, מזרח תיכון, סכסוך, בכל התחומים האלו. זה הכל? בסדר, אמור, אני מאוד מודה לך. אני מודה לך אישית, מכיוון שכפי שאמרתי, יש לי באמת הכרת הטוב כלפי פרופסור שמואל מורה, ואני מודה לך על כך שאת מטפלת באוסף שלו. תודה רבה לך. תודה. אנחנו נעבור עכשיו לדוברת הבאה, דניאלה מיכאלי. דניאלה, את שומעת אותי? כן, אני שומעת. שלום לך דניאלה. דניאלה היא ספרנית לימודי אסלאם ומזרח תיכון בספריית הר הצופים, ודניאלה תדבר על הדרכות על משאבי הספרייה והצגת אוסף שיקופיות בתחום האסלאם והמזרח התיכון. בבקשה דניאלה. שלום לכולם, שוב גם תודה לגאולה על כל הארגון והיוזמה. אני ספרנית אסלאם במזרח תיכון, וגם ספרנית שירותי קוראים בספרייה המרכזית באוניברסיטה העברית. ואני אתחיל עם הנושא של הדרכות על משאבי הספרייה. עירית לינדר, שהיא מנהלת שירותי קוראים בספרייה, ואני הקמנו מערך מאוד רחב של הדרכות לכל החוגים במדעי הרוח והחברה. מדובר בהדרכות שונות, הדרכות תחילת שנה לסטודנטים חדשים, הדרכות לכיתות סמינריון שבהן אנחנו שמות דגש על שלבים בגיבוש של רשימה ביבליוגרפית, הדרכות לתארים מתקדמים ששם יש התייחסות למאגרי מידע ייחודיים לכל תחום, וגם הדרכות על תוכנות לניהול ביבליוגרפיה כמו מנדלי, סייוויל ועוד. בנוסף יש לנו גם הדרכות שאנחנו מזמינים לספרייה, כמו הדרכה לתוכנת אטלס והדרכה של מרכז הידע לחקר ההזדקנות החברה בישראל. אז ככה מכלול גדול מאוד של הדרכות. אני רוצה להתמקד קצת בתקופה של הקורונה, של השנה האחרונה, שבה ראינו ערך מוסף גדול מאוד לנושא של ההדרכות. בשנים האחרונות אז עירית פנתה בכתב לכל ראשי החוגים והסבירה להם על ההדרכות ומה אנחנו רוצים להעביר, והייתה היענות מאוד מאוד גדולה שהולכת וגדלה בכל שנה. ובשנה האחרונה אז למעשה הגיעו סטודנטים שבכלל לא למדו בקמפוס, והם לא הכירו לא את הספרייה, הם לא יכלו להגיע לקבל יעץ, והיו המון המון פניות גם של ראשי חוגים ומרצים וגם של פניות פרטניות. העברנו המון המון הדרכות בזום וקיבלנו תגובות מאוד מאוד חיוביות, כי לפעמים סטודנטים מגיעים להדרכה בתחילת שנה והם רואים את האימפקט של ההדרכה רק בשלב מאוחר יותר בלימודים, וכאן האימפקט היה מיידי, כי הם ראו כמה הם זקוקים לספרייה ולידע הזה,
ואנחנו, זה גם נתן לנו גמישות להעביר הדרכות בשעות שאנחנו בדרך כלל יותר קשה לנו להעביר בשגרה, והצלחנו להגיע לקהל רחב מאוד של סטודנטים מכל התארים וממגוון חוגים. אני אדגיש יותר את הנושא של אסלאם ומזרח תיכון, אז גם ישרה העבירה המון הדרכות בערבית, והיו לה המון פניות, שזה היה מצוין, כי שמנו לב שהרבה פעמים סטודנטים ששפת אימם לא עברית, הם קצת נופלים בין הכיסאות בנושא של הספרייה, הקטלוג, מאגרי המידע, וזה היה מצוין שישרה יזמה והעבירה הדרכות בערבית, וגם קיבלה המון פניות פרטניות. ובאופן כללי, החוג של מזרח תיכון באוניברסיטה זה חוג שיש לנו איתו שיתוף פעולה מוצלח מאוד ופורה מאוד, ובחוג אנחנו עורכים באופן קבוע שתי הדרכות לקורס של כתיבה אקדמית של סטודנטים בשנה א', גם בתחילת הסמסטר וגם לקראת אמצע הסמסטר, ששם אנחנו ממש עושים הדרכה פרקטית, שהסטודנטים באים כבר עם הנושא שלהם, שבו הם כותבים עבודה בקורס, ואנחנו יכולים לעבוד איתם על הנושא הספציפי שלהם. אז גם בזום זה היה מאוד מוצלח, מכיוון שיכולנו לחלק לחדרים, ואז יחד ממש לעבור בין החדרים ולסייע לסטודנטים באופן פרטני. בשגרה, כשאין קורונה, אנחנו מעבירים את ההדרכות בכיתת המחשבים שלנו, ואז גם אנחנו יכולים לתת הדרכה שהיא פרקטית, ולעבור ולסייע לסטודנטים. זה לגבי הנושא של ההדרכות, ואני אוסיף עוד משהו אחד, שההדרכה הכללית היא כוללת באמת דגשים על הספרייה עצמה, על המבנה שלה, על האוספים, ומתמקדת בעיקר בחיפוש בקטלוג, ובחיפוש במאגרי מידע בסיסיים, בחיפוש מאמרים ועוד, שזה חיפוש כללי למאמרים בלועזית, מפתח חיפה למאמרים בעברית, ואנחנו גם מראים להם שיש מאגרים ייחודיים לכל חוג. בהדרכות המתקדמות יותר, אז אנחנו ממש מתמקדים במאגרים הספציפיים שרלוונטיים לכל חוג, אז אם זה באסלאם ומזרח תיכון, אז יותר דגש על האנציקלופדיות של בריל, של האסלאם, של הקוראן, על מאגרי מידע של מקורות ראשוניים, אינדקס איסלאמיקוס וכו'. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו זה אוסף השקופיות, שזה פרויקט חדש שהוא עדיין בהתהוות. אני יכולה לשתף מסך? אוקיי, אז יש לנו אוסף חדש של בנושא של אומנות ותרבות חומרית של ארצות האסלאם. הוא כולל בתוכו שני אוספים, אוסף של פרופסור רחל מילשטיין, ואוסף נוסף של לאו אריה מאיר, שהוא היה מזרחן חוקר אומנות אסלאמית וארכיאולוג. לאוספים האלה מצד אחד יש מטרה של הנגשה של חומרים ויזואליים לסטודנטים ולמרצים. החומרים האלה מאוד חשובים לחקר כל תחום האומנות והאדריכלות החל מהמאה השביעית, גם בארץ וגם במדינות אחרות. אם אני אתן דוגמה, אני ארוך חיפוש דווקא בתוך הקטלוג שלנו, בפרימו, ואני אראה איזושהי שקופית איך היא מופיעה בשני האוספים. אני בחרתי בדוגמה של נושא שקיים בשני האוספים כדי להראות את ההבדל ואיך זה מופיע. אז בחרתי במסגד הלבן ברמלה. ואז אני אוכל להראות בתוך הפריט עצמו. אז אם הייתי לדוגמה מקלידה טורקי, הייתי מקבלת המון חומרים, אז הייתי יכולה בסוג משאב לסנן את הסוג חומר לשקופית. במקרה הזה אין לי הרבה פריטים, אבל עדיין אני יכולה לראות את ארבעת השקופיות. השקופית הראשונה, אם אני נכנסת לפריט, אני יכולה לראות את כל המידע,
ולחפש את הנושאים גם דרך מילות מפתח, וגם יש לי הערות כלליות וממש סקירה על הפריט, שנותן מידע מאוד מאוד רחב. כל המידע הוא בשיתוף פעולה עם באוסף של לאו, בשיתוף פעולה של דוקטור קטיה ציטרין סילברמן, היא עוברת על המידע ובודקת באמת שהכל מהימן ומדויק. אז כל הסקירה שיש על הפריט היא מאוד מאוד עוזרת, ויש לנו כמובן גם את השם של התורם ואת השם של האוסף. כדי לראות את הפריט, התמונות הן פתוחות לכולם, אפשר, כל אחד יכול לגשת לפרטים. אני אכנס ב-Universal, Universal Viewer, ואז אני יכולה לדלג בין השקופיות ולראות את התמונות של אותו פריט. ואני אראה גם דוגמה מהאוסף של רחל מילשטיין, שגם כאן יש לנו את כל את מילות המפתח, הנושאים, והערות על הפריט עצמו, וניתן גם לראות את ה... את השקופיות שלי, שזה ממש לעתים יורד לפרטים מאוד מאוד קטנים בפריט עצמו. הדגש שאני רוצה להגיד מבחינת האוספים, שיש לה תמונות, לדוגמה, באוסף של רחל מילשטיין חשיבות מאוד מאוד גדולה, כי היא מביאה תמונות ממקומות שלחוקרים ישראלים ההגעה לאתרים האלה היא מאוד מאוד מורכבת במציאות הנוכחית, ויש ככה אפשרות להיחשף לדקויות מאוד מאוד קטנות בתמונות. וגם כל הנושא שאנחנו יכולים לשמר את התמונות האלה, יש לזה ערך חשוב מאוד. אני רוצה לסיים עם ככה ראייה לעתיד, מכיוון שהפרויקט הזה מאוד ראשוני ורק בהתחלתו. מבחינת העתיד אנחנו רוצים לחבר את השקופיות למערכת של ה-GIS, ואז יהיה חיבור גם למיקום, ויהיה אפשר ככה להגן הרבה מאוד חומרים, אם זה ספר ומפה ושקופית, לאותו מקום בעזרת המערכת הזאת, וככה ליצור איזשהו חיבור מאוד גדול. אז זה הפרויקט שאנחנו רוצים לעבוד איתו בעתיד. דניאלה, סיימת? כן, אני סיימתי. כן, אז באמת אני מאוד מאוד מודה לך. אנחנו, כל המוסדות האקדמיים משקיעים סכומי עתק כדי לרכוש את משאבי הספרייה, ואם אנחנו לא מנגישים אותם לקהל המשתמשים, סטודנטים, מרצים, אז כמובן ש... הדבר לא טוב, כן? ולכן אני חושבת שהעבודה שאת מבצעת והעבודה שמבצעות מדריכות אחרות היא חשובה מאוד. אז שוב אני מודה לך מאוד. אנחנו בעצם מתקרבים אל סיום, זאת אומרת מתקרבים אל הדובר האחרון. אמציה, אתה שומע אותי? פרופסור אמציה ברעם? כן, כן. אני שומע, כן. אתה שומע, כן. עכשיו, שרית, את רוצה שאנחנו נצא לממש כמה דקות הפסקה, או שנתחיל מיד בהרצאתו של פרופסור ברעם? אני חושבת שאפשר להמשיך, נראה לי שאפשר להמשיך. דניאלה, את יכולה רק לצאת מהשאר סקרין? בינתיים גאולה, בוקר טוב. שלום, שלום, אמציה. שלום, היי. פעם האחרונה שראיתי אותך, אתה זוכר מתי זה היה? איך אני יכול לשכוח? כי איך אשכח? אנחנו נפגשנו בסביליה ב-2018. סביליה שבספרד. כן, אגב, האוכל אצלם יחזב אותי, חוץ מזה סבילי נהדרת. פשוט עיר נפלאה, פייפייה, יופי יוצא ממש. אני מאוד התרשמתי מהאוניברסיטה, מאוד מאוד התרשמתי. מאוד, כן, האוניברסיטה נהדרת, העיר נהדרת. טעם כל כך טוב, טעם קלאסי נהדר, אוכל פחות טוב. גאולה, אם תוכלי, כשאני אתחיל את ההרצאה, אני יכול להתחיל גם ככה, זה לא בעיה.
לשים או בצד או באמצע מפה, פשוט מפה פוליטית של המזרח התיכון וצפון אפריקה. בעצם המזרח התיכון, אני צריך את המפרץ הפרסי, אני צריך את באבל מנדב, כלומר הכניסה לים סוף, צריך את מצרים, זהו, וכמובן איראן וטורקיה. אז אם תוכלי מישהו שעובד איתך בינתיים לחפש מפה פשוטה, מפה פוליטית. מפה פשוטה של המזרח התיכון? כן, של המזרח התיכון, מאיראן ועד מצרים, מטורקיה ועד האוקיינוס ההודי או הים הערבי. בסדר. שרית, אולי את תוכלי בינתיים לחפש המפה פשוטה של המזרח התיכון, ואני בינתיים אציג בפני הצופים את פרופסור אמציה ברעם. קודם כל, באמת יש לי הכבוד לארח פה את אמציה, וכפי שאמרתי, זה היה במקרה, אם כי אין מקרה, כן? פרופסור אמציה ברעם הוא פרופסור אמריטוס להיסטוריה של המזרח התיכון, ואמציה, אתה עדיין מנהל המרכז לחקר עיראק באוניברסיטת חיפה? לא, איחדתי אותו עם המרכז לחקר איראן והמפרץ הפרסי על שם עזרי, הייתי ראש המרכז שנה, שנתיים בערך, ויצאתי לגמלאות, מרגע שיצאתי לגמלאות, אני כבר לא זה ולא זה, ויש היום המרכז לחקר איראן והמפרץ הפרסי, שזה כולל את עיראק, כן. ואני, כן. לא, ואני כבר לא ראש המרכז. כן, אוקיי. עכשיו, פרופסור ברעם פרסם מאמרים רבים בנושא ההיסטוריה של עיראק, החברה בעיראק, המפלגות הסוניות והשיעיות, לאומיות וזהות בארצות ערב, לימד באוניברסיטת חיפה, אוניברסיטת תל אביב ובאוניברסיטה העברית בירושלים, כמו כן לימד גם באוניברסיטת ג'ורג'טאון. אני לא טועה, נכון אמציה? אתה לימדת? לא טועה, כן, כמה שנים. ג'ורג'טאון, בארצות הברית כמובן. עכשיו, ב-2014 פורסם ספרו סדאם חוסיין אין איסלאם, כן? כן. ומאז אתה פרסמת ספרים נוספים. לא, לא ספרי, אבל הרבה מאמרים. הרבה מאוד מאמרים, אוקיי. אז באמת אני מאוד מודה לך על הנכונות שלך להשתתף פה ביום העיון שלנו. אני רואה ששרית הצליחה להשיג מפה, שרית. רגע, שנייה, אני מחפשת כן. משהו שאפשר לראות כמו שצריך, עוד דקה. וגם אם אפשר גם תאפשרי לי עם הפוינטר להראות על משהו, במפה. אם לא את תראי, אני אגיד ואת תראי, גם זה בסדר. אמציה, אמציה, אם יורשה לי, קודם כל אני שמח לראות אותך, אתה מרוב האוטוריטה שלך, אתה יכול לקחת עיפרון ולסרטט מפה ככה על המסך, אתה לא צריך בכלל... זה רק לא הולך אלקטרוני, חוץ מזה זה בסדר. מאיר, מתי ראית בפעם האחרונה את אמציה? האמת שלא ראיתי אותו, התכתבנו דרך חיים בצורה מאוד אינטנסיבית, חלק מפרויקט שהבשיל לשמחתנו, סופה שמוקדשת למפעלו המדעי של אמנואל סיוון, ואמציה הוא כמובן היה אחד מהכוכבים שם. אז אני רק אציג שוב, אני אציג שוב את הנושא שעליו ידבר פרופסור ברעם, מה עושה שליטה איראנית למדינות ערביות? אוקיי, בסדר. אני רוצה לדבר היום על שלושה דברים. אחד, על האסטרטגיה, על הראייה האסטרטגית האיראנית, כפי שאני מבין אותה, וזה משיחות עם איראנים, עם איראנים בכירים בממשל האיראני. ואני מאמין שהם לא סיפרו לי סיפורי מעשיות, אני התרשמתי שזה אמיתי. דבר, מאוד בקיצור, דבר שני, לכן צריכים את המפה. דבר שני, אני ארצה לעשות השוואה בין הכלכלות של שלושה סוגי מדינות. מדינות הנפט, מדינות האמצע, שהייתי אומר מדינות שאין להן נפט, אבל לפחות לא כמות משמעותית. כן, סליחה. מדינות האמצע של מדינות שאין להן נפט, אבל יש להן ממשל די יציב, הן לא בשלטון איראני, הן מנהלות את עצמן, במידת האפשר של כל מדינה, אף אחד היום לא עצמאי לגמרי. והסוג השלישי של המדינות, אלה מדינות ערביות בשלטון איראני. אני מתכוון ממש בשלטון איראני, אם כי זהו שלטון עקיף בכל המקרים, דרך פרוקסי, ביי פרוקסי. והחלק השלישי של ההרצאה יעסוק בשלוש מדינות, קצת בלבנון, קצת בסוריה ויותר בעיראק,
ונראה שכולן, כל השלוש האלה הן בשלטון, עקיף אמנם, בשלטון איראני, לתימן כבר לא יהיה לי זמן. אבל אני אומר על תימן מספר מילים, זה הכל. אז אני רוצה להתחיל ברשותכם בגישה האסטרטגית, האיראנית, כפי שאני מבין אותה, אגב לא כל כך ממה שהאיראנים כותבים, אלא זה יותר מה שהאיראנים אומרים לי, ואני מסביר מדוע. אני סבור ממה ששוחחתי עם איראנים, נאמר בעשור האחרון, פחות או יותר, 8 השנים האחרונות, מפגישות, במפגשים מאוד מעניינים, ואיראנים בכירים למדי, לא אייתולה עוזמה חומנאי, אבל אנשים בכירים, שמבינים, בעיקר אנשי משרד החוץ האיראני, הגישה שלהם היא מאוד מאוד פרנואידית. עכשיו אני אומר, גם קיסינג'ר אמר את זה פעם, שגם לפרנואיד יש אויבים, אז זה לא אומר שלאיראן אין אויבים. אבל הגישה היא יותר פרנואידית מכפי שאני, כמי שמנסה להבין את המזרח התיכון, חושב. ולכן, הם, יש להם בהיסטוריה האיראנית נקודות קשות, אין ויכוח, קשו, אפילו טרגיות, וגם שלטון זרים בחלקים של איראן, ולעיתים בתפיסה האיראנית, בכל איראן, האיראנים מאמינים שתחת השח האחרון, האמריקאים שלטו באיראן, כן נכון, לא נכון, הנה אני יודע, אפשר להתווכח על זה, אבל זו התפיסה שלהם. ולכן התפיסה של המשטר הזה היא שכמעט אין גבולות להגנה שאנו זקוקים לה. עכשיו, שימו לב לעניין, בכל מקום שכותבים נגד איראן, כל מי שלא כל כך אוהב את המשטר הזה, אומר בצדק, לדעתי, שלאיראנים יש מה שנקרא urge, יש דחף, דחף אימפריאלי. אני לא מכחיש את זה, זה ישנו, אין איראני, אין איראני, מגיל 6 ומעלה אני חושב, שלא יודע שאיראן הייתה פעם אימפריה אדירה, אדירה, באמת. כולל קורש והסיפור של קורש ושלנו. אבל בנוסף לדחף האימפריאלי, שאני מאמין שהוא קיים, באמת, יש גם דחף של מגננה, ושני הדחפים האלה מחזקים זה את זה, וכדאי, וזאת טרגדיה מבחינתנו, כי אילו היה מדובר אך ורק בדחף אימפריאלי, מדינות, יש גבול למה שהן מוכנות לשלם כדי לשמור על אימפריה. אבל כשמדובר בדחף של מגננה, אין כמעט דבר שמדינה תימנע ממנו, על מנת לשמור על עצם קיומה. ולכן אני מאמין שהאיראנים, לא מאמין, אני יודע, שהאיראנים ניסו להשיג נשק גרעיני, נסוגו מזה ב-2003, ולא ויתרו על זה גם הבוקר. זה ברור לגמרי. אפשר לומר, יש לזה גם איזושהי מטרה של האדרת, באלף, האדרת המשטר, יוקרה של איראן באזור כולו, הכל נכון, אבל יש כאן דחף הגנתי, חד משמעי, גם כן. העניין הטריטוריאלי. אז ככה, אם אני אוכל, יופי, אני יכול לשלוט, אז ככה, זאת איראן, איראן היא מדינה ענקית, כי כבר היום בערך 90 מיליון תושבים גם, זה מדינה גדולה גם באוכלוסייה. משאבים עצומים, לא הכל יכולה לנצל היום בצורה אופטימלית, אבל המשאבים הם אדירים, בלי ספק. גישה פנטסטית למוצא, יוצא מן הכלל, אל ה... שנייה, אני עשיתי משהו. גאולה? כן. יש לך את הטלפון שלו? כי אני לא מצליחה לעשות לו על מיוט. כן, רק רגע.
את רוצה שאני אמסור לך את המספר? כן. כן, רק רגע. עכשיו זה בעיה במחשב. סליחה, עכשיו בסדר? כן, עכשיו בסדר, תודה. חזרנו, יופי. אם כן, הבעיה האיראנית היא לעולם לא יהיו מרוצים מספיק, אי אפשר. אבל באופן סביר, הם יכולים לחיות עם זה, שא' יש להם שליטה מנובמבר 1971, במיצרי הורמוז, פה. הם אז תפסו את שלושת האיים, טן בגדול, טן בקטן, ואבו מוסא. שלושת האיים האלה באמת חולשים על הכניסה למפרץ הפרסי. אם הם רוצים לסגור את המפרץ הפרסי, הם יכולים בתוך שעתיים לסגור אותו, או חצי יום, אני יודע. בלי בעיה. זה נותן להם מידה גדולה של ביטחון, כי הם יודעים שהם שולטים בייצור, ברוב ייצור הנפט מאזור המפרץ. יפה. אבל זה לא מספיק, לא בשבילם. ולכן הם חשוב להם היה מאוד כל הזמן להגיע להנה. לבאב אל מנדב. באב אל מנדב, כפי שאתם רואים, הוא מאפשר את הגישה ממזרח אסיה, מה שאנו קוראים איתם המזרח הרחוק, לאירופה, לכל אגן הים התיכון. ולכן חשיבותו היא עצומה. ולכן הם תמכו מיד בתוך שבועות, הם תמכו במרד החות'י בצפון תימן, באזור הזה, התחיל המרד, שהם ישים, אמנם האיראנים הם שים תרי עשרים, והחות'ים הם שים חמישונים, ויש הבדל, יש הבדל משמעותי. אבל בכל זאת הם שים הרבה יותר קרובים אל האיראנים מבחינה דתית ותרבותית, מאשר העלווים קרובים אל האיראנים. העלווים הם בכלל לא שים, אבל הם איזה תוצר של השיעה, איזושהי התפצלות היסטורית. אבל, בעניין המקרה שלנו, היה להם חשוב מאוד לשלוט במצרי באב אל מנדב, סליחה, או לפחות באזור הזה של החוף, שממנו הם יכולים לעצור את השייט אל תוך הים האדום. החשיבות היא עצומה, ולכן הם משקיעים הרבה כסף, נכון, הם לא נותנים, לא תורמים מזון, לא תורמים שירותים חברתיים, שירותי בריאות, לחוסים, אבל הם תורמים להם את כל החימוש, כל החימוש מגיע מאיראן, והוא די יקר. זה שווה למשקיעים בתפיסה שלהם. בנוסף לזה, מהאזור הזה של צפון תימן, יש גישה מרחק, ריחוק סביר, מרחק טווח סביר, לסעודיה, למרכזים של סעודיה. ולכן הם לא צריכים, במקום שהם יתקפו מאיראן את סעודיה, עדיף להם שהחוסים יתקפו את סעודיה, ויקבלו על כך תגובה סעודית והפצצות אוויריות. אם כן, יש לזה בהחלט יתרון אסטרטגי גדול מאוד, ומשקיעים בזה הרבה, וזה עולה להם הרבה. עכשיו, אז מה העניין עם לבנון? לבנון זה עניין אחר, זה לא לגמרי אחר, אבל יש פה גם עניין, העניין הפוליטי, רגשי, תרבותי, ויש העניין האסטרטגי. פוליטי, רגשי, תרבותי, זה ברור. חיזבולה, כולנו מבינים את זה, השיעים של לבנון, בערך 40%, אני יודע, מהאוכלוסייה של לבנון, אבל זה מיעוט היום חזק מאוד, בזכותם של האיראנים. כבר עמל שקעה אל תוך הרקע כמעט ולא משמעותית, עוד יש לה ערך, אבל לא הרבה, בעיקר חיזבולה. והעניין הזה של לעזור לשיעים ברחבי העולם בשביל האיראנים הוא חשוב, הוא לא מפתיע, אנחנו צריכים לזכור שלעזור ליהודים בברית המועצות לשעבר היה לנו חשוב מאוד, אז זה לא מפתיע. אבל ההשקעות הן עצומות, עכשיו פחות, אבל היה מיליארד ורבע דולר בשנה, שזה הרבה כסף. והסיבה היא גם אסטרטגית, גישה לים התיכון. היום חיזבולה שולט בנמל בירות, הם השליטים בנמל בירות, הם השליטים בשדה התעופה של בירות, ככה שזה דבר קריטי. תוסיפו לזה את סוריה, סוריה העלווים הם לא ממש שיעים וכולם יודעים את זה, ונכון שהיו שני אנשי דת חשובים שהכריזו שהעלווים הם שיעים. האחד, כולנו מכירים אותו, זה מוסא סדר, האימאם הנעלם, זה שקדאפי הרג אותו, רצח אותו. והוא היה מייסד וראש עמל. והשני, זה בכלל מישהו שאף אחד לא שומע עליו, שמו מוחמד אל-שירזי, אייתולה עוזמה, גרנד אייתולה, מוחמד אל-שירזי, שברח מקרבלה, לא נג'ף, הוא היה האייתולה החשוב בקרבלה.
ברח בגלל הבאס, ב-1969 מקרבלה, הם היו כנראה מחסלים אותו, והגיע ללבנון, ברוב הזמן הוא היה בבירות או בג'בל עמל בלבנון, והוא היה עושה גיחות לסוריה, תחת חפז אל-אסד כמובן, באישורו ועל חשבונו של חפז אל-אסד, ששילם לו די הרבה כסף, כדי לשייע את העלווים, מה שנקרא התשייוע. והוא טען, כתב בעיתונות הלבנונית, זה יצא, ראיתי את זה בשלושה עיתונים שונים, בתקופה היא, שהוא שייע מיליון עלווים. לא היו אז הרבה יותר ממיליון. הוא שייע כנראה את רוב העלווים. לא משנה איך הוא היה משייע, אני שמעתי את זה מקצין עלווי שדיברתי לו, שברח מסוריה, זה המון שנים. הוא אמר, הוא היה מגיע לאיזה כפר, או לעיירה, אני יודע, למסגד, היה אוסף את כל החבר'ה למסגד, יש מסגדים, כמובן, גם לעלווים, מין מקונות כינוס כזה, זה לא בדיוק נראה כמו מסגד, לא חשוב. והיה אומר, אני בזה מכריז על כולכם קשים, וכולם היו אומרים בסדר. וזה נגמר העניין. עוד איזשהו טקס קטן, וזהו. אז הוא אומר שהוא שיהיה מיליון עלווים, והפך אותם לשים, אבל זה לא, זה ברור שאיראן לא מאמינה בזה. אבל בכל זאת יש איזו קרבה מסוימת, ויש אינטרסים מדיניים או אסטרטגיים, וזה הים התיכון. שוב, היכולת של גישה חופשית לים התיכון, אין להם בסיסים רשמיים בנמלים סוריים. יש בסיסים, אבל הם לא רשמיים. לרוסים יש בסיסים רשמיים לגמרי. לא כך, לא כך לאיראנים. אסד הגדול לא הסכים, ואסד הקטן בעניין הזה לא הלך הרבה יותר רחוק לצד האיראני. אבל יש להם גישה חופשית לאיראן מאז שאמריקה כבשה ב-2003, כבשה את עיראק. אז יש מעבר כמעט חופשי, הייתי אומר. יש קצת מגבלות באזור הזה של המפגש, גבול הירדני, סורי, עיראקי, שם האמריקאים לא נותנים. אבל יש במרכז עובר ציר גדול מאוד וחשוב מאוד, הציר הראשי. לאורך הנהר הפרט, הוא עובר מבגדד לנסוע, או מדרום לבגדד להצטרף לזה בנקודה הזאת. נכנסים לסוריה, אין שום בעיה, אזור הגבול נשלט על ידי המיליציות הפרו-איראניות של עיראק, העיראקיות, ובצד השני, מיליציות פרו-איראניות סוריות או איראניות, או עיראקיות אפילו, כמו קטעים חיזבולה ואחרים, שנמצאים בשני צידי הגבול, אותה מיליציה עיראקית היא בשני צידי הגבול, והם יכולים לעבור ואין להם בעיה. נכון שהאזור הזה שהם עוברים בתוך סוריה, לאור נהר הפרט, הוא קצת בעייתי כי הוא בחלקו קורדי ובחלקו הגדול סוני. אז צריך יותר אמצעי ביטחון, אבל אפשר לעבור, כמעט לא מפריעים להם. זה מאוד חשוב, זה קשר לים התיכון, כלומר בין בירות מצד אחד, בנמלים הסורים העיקריים, שלושה בעצם, לאיראנים יש גישה חופשית. וזה חישוב אסטרטגי חד משמעי מעבר בקשר כזה או אחר לעלווים, למשטר העלווי. זאת אומרת, מבחינת איראן, שליטה בעיראק, שאני עכשיו אגיע לזה, שליטה בסוריה, שליטה בלבנון, וכמובן שליטה בצפון תימן, לפחות צפון תימן, אם לא דרום תימן, היא קריטית בתפיסה שלהם לביטחון. למה זה כל כך טרגי מבחינתנו? כאילו זה היה רק עניין אסטרטגיה, עניין, אני מתכוון, של אימפריאליזם איראני, whatever, זה היה יותר פשוט. אם זה היה עולה להם יותר מדי מהם יוצאים. אבל כשמדובר בשימור עצמי, אין לזה כמעט גבול, ולכן אנו עומדים בפני בעיה שהרבה מהאנשים שלנו שעוסקים בעניין האיראני לא בדיוק מבינים. זה לא רק הדחף האימפריאלי, זה בהחלט הרצון להבטחת הקיום בראייה שלהם. זה הופך את המצב להרבה יותר קשה לתחילתנו. עכשיו, אני עובר מכאן, להשוואה בין כלכלות. מה קורה למדינה שאיראן דה פקטו, אני אומר רק דה פקטו, לא דה ג'ורה כמובן, אבל דה פקטו שולט בה. אז ככה, יש שלוש קבוצות שאני חושב אפשר באופן די כללי כזה לחלק. מדינות הנפט, כמובן העצמאיות, עד כמה שאמרתי שמדינה יכולה בכלל להיות עצמאית, אבל כן.
מדינות האמצע שהן עצמאיות, עם שלטון מרכזי עצמאי ואפקטיבי למדי, ומדינות לא נפט, אבל בשליטה איראנית. ביניהן, בין שלושת הגושים האלה, יש מדינה אחת שלא מסתדרת עם שום דבר, ושמה עיראק. עיראק היא מדינת כן נפט, ואני אגיע לזה, אבל היא בשליטה דה פקטו איראנית. הייתי אומר 80%. אולי 85, קשה להגדיר בדיוק. למרות ש, ואם יהיה זמן נגיע לזה, מי שלא להגיע לזה, הממשלה בעיראק, בהיום, הבוקר הזה, היא בדיוק בת שנה. שנה ושבועיים, שנה ושבועיים. ממשלה צעירה. ויוצאת דופן. מאז 2006, אין בעיראק ממשלות שהייתי מגדיר אותן כפרו-אמריקאי. ואין ממשלות שהן בלתי עוינות לישראל. יש ממשלות שעוינות כולן, אבל לא, ישראל היא לא בראש שלהן, כפי שאפשר לומר, אבל די עוינות, ואפילו הייתי אומר פרו-איראניות, כולן, פחות או יותר פרו-איראניות, ובהחלט לא פרו-אמריקאיות. עובדות עם אמריקה גם כן צריך, אבל בקושי. הממשלה שנמצאת שנה בשלטון היא ממשלה פרו-אמריקאית, חד משמעית, לא אנטי-איראנית, אבל ממש לא פרו-איראנית, בכלל לא. ואין לה שום חשבון עם ישראל. תמיד הם יצטרכו לומר משהו להיות בסדר עם שאר העולם הערבי, הם תמיד הולכים, ילכו בעקבות הליגה הערבית, פחות או יותר. אבל לא יהיה שלום עם ישראל עם הממשלה הזאת, אם כי היא רוצה, אבל היא לא יכולה. גם לא תהיה כנראה מלחמה עם הממשלה. ראש הממשלה מוסטפא אל-קאדמי, אני אישית לחצתי את ידו לפני הרבה שנים, לא, אנחנו לא חברים, פשוט נפגשנו. והנשיא ברהם סלח, הוא ישב שנים רבות מאוד, קורדי, בארצות הברית, בוושינגטון, והוא יכול להגיד, אין לו שום דבר נגד ישראל. הוא יכול תמיד להגיד, חבר'ה, בעניין הפלסטיני יש דברים שיכולים לעשות, ואתם לא עושים עדיין. אבל עוינות לישראל, לא, גם לא אצל לקזמי, אין שם עוינות לישראל. הם שניהם פרו-אמריקאים. הבעיה היחידה שלהם, המדינה היא מדינה של 30 מיליון תושבים. סליחה, אני טועה. עיראק זה היום 40 מיליון תושבים. עיראק 40 מיליון תושבים. אבל נכון, זה אוכלוסייה גדולה מאוד. אבל הכנסות נפט גבוהות מאוד. בשנת 2020 ההכנסות הנפט של איראן, זה לא כמו מצרים, 5 מיליארד, 3 מיליארד בשנה, או ירדן, כלום, או מרוקו, כלום, או טוניסיה, כלום. איך? זה לא מצב הזה, זה מדינה שב-2020 עם מחירי נפט מאוד נמוכים, ב-2020, סעודיה הכניסה 52-50 מיליארד דולר מנפט, ואיראק הכניסה 42 מיליארד דולר מנפט. כמעט כמו סעודיה. בשנים טובות, איראק הכניסה 80 מיליארד דולר מנפט, מתמלוגי נפט. זאת אומרת, זאת מדינת נפט, חד משמעית, היא השנייה מבחינת ייצוא נפט באופק, מספר 2 אחרי סעודיה. כל מיני קולות באים מכל מיני מקומות. כלומר, איראק, אז עיראק היא לא מדינת לא נפט, היא מדינת כן נפט, אבל היא גם לא מדינה עצמאית, כלומר היא באמצע הדרך מכל המערכת שבנינו, מדינה מאוד, מאוד עשירה, אבל בשלטון איראני דה פקטו. עכשיו תראו, מדינת נפט, כמו סעודיה, כמו מדינות הנפט, בשנת 2020 או 2019, זה קצת שונה, אבל לא חשוב, הממוצע לגולגולת של מה שנקרא GDP, Gross Domestic Product, לגולגולת ב-2020 או 2019, יש הבדלים קטנים, היה בערך 57 אלף דולר. בממוצע ב-UAE, קטאר, אומן, כווית, בחריין, סעודיה, 57 אלף דולר, עיראק
שהיא מדינה דומה מאוד לסעודיה, אוכלוסייה גדולה והכנסה גדולה ומשאבי נפט גדולים, רזרבות. עיראק הייתה בשנת 2020 11,000 לגולגולת. כלומר, 57,000 לגולגולת במדינות הנפט, עיראק שהיא מדינת נפט, 11,000 דולר לגולגולת בשנה. אני לא אומר ש-11,000 זה רעב, זה לא רעב. אבל יש רעב בעיראק, על גבול הרעב, הרבה מאוד, כי החלוקה היא לא נכונה. חלוקת העושר היא איומה, ההכנסות היא פשוט נוראה, אבל אם אתה בודק על ממוצע, שזה ממוצע זה בין שקר כזה, אבל זה מה שיש לנו, 11,000. אז 57,000 לעומת 11,000. עכשיו ניקח את עיראק, תזכרו, רבותיי, מדינת נפט, מדינת נפט עשירה, לא סתם מדינת נפט. 11,000 דולר בשנה ה-GDP. קחו את מדינות האמצע, מדינות האמצע שאין להם נפט, מצרים, אלג'יריה, ירדן, מרוקו, טוניסיה, את אלה לקחתי, 10,500. כלומר, עיראק ומצרים דומה ביותר, אפילו למצרים קצת יותר גבוה, GDP לשנה, מאשר לעיראק. ועיראק היא מדינת נפט עשירה מאוד. וההסבר, יש הרבה הסברים לזה, גם דברים שקרו בעבר, מלחמות, מלחמת אזרחים, זה הכל נכון. אבל אם אני בודק את הגורם העיקרי שם, איראן. אני אחר כך אסביר כפי שלי זמן לזה. עכשיו, מדינות לא נפט שבשליטה איראנית. בבקשה. לבנון, הייתי אומר ככה, עד 2010, עד המשבר הסורי והמלחמה בסור, מלחמת האזרחים, לבנון היה 15,000-17,000-17,500 אלף דולר לשנה, דולרים של אז, שזה לא רע. GDP, לגולגולת, כמובן. בשנת 2020, כבר התחילה ירידה כבר מאז ירידה גדולה, בשנת 2020 התמוטטות כללית של לבנון, המשק, הבנקאות, השירותים, הכל מתמוטט. ובמידה מכרעת, לא מוחלטת, אבל הייתי אומר ב-60%, 70% שליטה איראנית, היא ההסבר לזה, דרך חיזבולה כמובן. סוריה. סוריה ב-2010, היה לה GDP קצת יותר גבוה מאשר למצרים. היום למצרים זה 12,000, או ב-2020. לסוריה היום הערכה, זה הכל הערכות, 1,000. זה ירד, קשה לתאר, זה ירד פי עשר, ירד לעשירית. תימן הייתה תמיד נמוכה מאוד, אבל תימן, רק בין 2015, כשפרץ המרד החוסי ומלחמת האזרחים. ל-2018, בסך הכל 3 שנים, 3.5 שנים. ה-GDP ירד לגולגולת ב-50%. הוא היה נמוך כבר קודם, אבל היום, מ-2018 עד היום, 2021, בכלל אין הערכות, אף אחד לא יכול להגיד מה קורה שם. אני, לגבי תימן, אני אולי אגיע שוב, אבל הסיכום הוא, עכשיו, התוצאות האלה שאני מראה לכם, הסטטיסטיקה הזאת שאני מראה לכם, היא נכונה לגבי GDP פר קפיטה, בסדר, אבל היא גם נכונה לגבי מדד השחיתות, בדיוק, הכל נראה אותו דבר כמו ה-GDP. היכולת ל... התועלת בהשקעות, הציפייה מהשקעות, כלומר, לעשות ביזנס. מצב הבנקאות, והייתי אומר, אני יכול לחפש שורה של משהו, זה הכל קשור אחד עם השני, זה הכל נראה אותו דבר בקו העוני, איזה אחוז נמצא מתחת לקו העוני, הכל נראה דומה מאוד, כמו שתיארתי לכם עם ה-GDP פר קפיטה, ולכן לא צריך להיכנס יותר לפרטים, אפשר, אבל זה לא יוסיף לנו שום דבר דרמטי. זה המצב כאשר מדינה מסוימת משלטת על ידי איראן. אני רק רוצה לומר דבר קריטי, תראו, עיראק אמרנו היא מדינת נפט. גם ב-2020 שמחירי נפט היו ברצפה, ובאמת הייתה בעיה קשה מאוד למדינות שבנויות הנפט, 99%, יש אומרים 97%, אני לא יודע, אבל זה בין 97% ל-99% מתקציב הממשלה בעיראק בא מתמלוגי נפט, נקודה. כל היתר זה כל יתר הכלכלה. אז מדינה כזאת, התלות שלה היא תלות אדירה, פשוט טוטלית,
אפשר לומר, במחירי הנפט. אבל אפילו באותה שנה, ב-2020, הם הצליחו להכניס 42 מיליארד דולר. 42 מיליארד דולר זה לא אגדי, אבל זה טוב, וזה לא עזר להם בשום דבר. כן, עזר להם לא להתמוטט, אבל לא יותר מזה. אני רוצה להתחיל עכשיו, אז ככה, למה חזרתי פתאום לאיראק? מפני שאיראק, מפני שיש לה תמלוגי נפט, היא פרה חולבת, ממש פרה חולבת, בשביל איראן. אז איראן צריכה את איראק א' כמדינת חיץ, buffer zone, עם העולם הסוני, נגדיר את זה ככה, עם העולם הסוני, איזשהו חיץ די מועיל מבחינה אסטרטגית, והם לא יכולים לוותר על זה. דבר נוסף, מבחינה כלכלית, המשק האיראקי כולו משועבד למשק האיראני, אני אגיע לזה אחר כך, לא כולו, 80%, 70%, משועבד למשק האיראני. עכשיו, תשאלו, אז למה כדאי לאיראן להשקיע בבינה מסכנה כזאת? התשובה היא כי יש להם 40, 50, 60, 70 מיליארד דולר בשנה מנפט. הם תמיד יכולים לשלם עם האיראנים את החוב שלהם לאיראנים, ויש להם חובות עצומים, אם האיראנים ילחצו על הכפתור הנכון. תמיד. רק לפני 8 חודשים זה, אני חושב, האיראנים הודיעו לראש הממשלה החדש, הוא היה רק כמה חודשים במשרדו, שאם איראק, לא תשלם לאיראן 4 מיליארד דולר שהיא חייבת לה, לא יודע כרגע, זה חשמל, גז, נגיע לזה, איראן תעצור את כל הספקת הגז והחשמל לאיראק, ואיראק תלויה בהספקת אנרגיה באיראן כ-40%. 40% מכל ייצור האנרגיה, מכל הסוגים, באיראק בנוי על יבוא מאיראן, גז וחשמל. לכן, האיראקים לא יכולים להגיד לאיראנים לא, כי הסגרו להם את השלטר. הם עשו את זה ב-2018, היו זה תוצאות איומות. אז ככה, עיראק היא פרה חולבת, וגם חיץ אסטרטגי מאוד חשוב בשביל האיראנים, קריטי כמעט, בריאה שלהם, בריאה שלי, שטויות, ממש שטויות, אף אחד לא מאיים על איראן, אבל בריאה שלהם צריך לדעת את זה. אז זה דבר אחד, אז הם לא יכולים לא לשלוט בעיראק בגלל משיקולים אסטרטגיים ומשיקולים כלכליים. מה עוד שהם עדיין תחת אמברגו וקשה להם, דרך עיראק הם מוכרים כל כך הרבה דברים שאסור להם למכור. אז, ומעבר לשליטה בכלכלה. אז זהו. לעומת זה, סוריה הולה להם המון כסף. אני לא יודע כמה, חיפשתי, אף אחד לא יודע כמה. כמה הם משקיעים בסוריה? נגיד, 2 מיליארד דולר בשנה. אינני יודע, זו הערכה לגמרי בלתי מבוססת. לבנון עולה להם המון כסף. המשקיעים היום נניח 3/4 מיליארד דולר בשנה. היה פעם מיליארד פלוס קצת. היום זה 3/4 מיליארד. זה כל הערכות, לראות שיהיה הגיוניות. אז זה גם כן המון כסף. זה כסף שחסר להם בשביל תרופות, בשביל קצת יותר סובסידיות למזון ולדלק, לפיתוח. זה בלבנון. תימן עולה להם פחות, זה נכון, אבל היא עולה להם. הנשק שהם שולחים לתימן, או שקונים אותו, או שמייצרים אותו. אז יש לנו בעיה עם זה. כל אלה עולות להם כסף. גם חמאס עולה לאיראן כסף. פחות מאשר תימן, אבל עולה כסף. ולכן באמת שהיו הפגנות בתימן, הסטודנטים שהפגינו צעקו, לא פלסטין, לא סוריה, לא לבנון, לא תימן. לא רוצים, את הכסף הזה אנחנו רוצים לאיראן, לנו. אבל זה באמת שאלה שיקולים אסטרטגיים. עיראק זה גם אסטרטגי, שמוצאים על זה כסף. עיראק זה אסטרטגי וכלכלי, כי זה מכניס כסף, והרבה. זה המצב האסטרטגי מבחינתה של איראן, ומבחינת המדינות שהיא שולטת בהן. שזה עולה להן הרבה מאוד ההשקעות האיראניות האלה, מפני שמישהו שולט על כל המדינה, אבל זה מישהו שלא מייצג את כל תושבי המדינה. אז ככה, כמה מילים על לבנון. 7 מיליון תושבים, אבל 1 מכל 4 לבנונים היום, 1 מכל 4, הוא פליט. קצת פליטים פלסטינאים, כמובן עוד יש, אבל בעיקר פליטים סורים. ברגע שפרץ המשבר בסוריה ב-2011, במרץ זה היה, ברגע שזה התחיל, התחילו להציף את לבנון, רובם סונים, ברחו. זה מאמס, בלי קשר בכלל לחיזבולה, זה מאמס אדיר על הכלכלה הלבנונית, על התשתית הלבנונית, מים, חשמל, חינוך,
בריאות, מה שאתם חושבים עליו בכיוון הזה, סובל מאוד, כי המדינה לא בנויה לזה. זה דבר אחד. הלבנונים הם מאוד מאוד, באמת, אני מעריך אותם, אני מוכרח לומר את זה, גם היסטורית. לא סתם לבנון, עד אמצע המאה ה-20 הייתה נקראת פריז, בירות, פריז של המזרח התיכון. הלבנונים הם בעלי המון תושייה, ויוזמה, ויזמות. אז הם, איך הם מסתדרים עם זה? קשה ביותר, אבל הם מסתדרים. יש להם דרכים, וזה קשה. אבל זה מעמס, זו מעמסה אדירה. עכשיו, יש בלבנון משבר בנקאי. הבנקאות הלבנונית התחילה לזייף, הייתי מגדיר את זה ככה, בסוף שנות ה-90, אמצע שנות ה-90 אפילו, התחילה לזייף. החל מ-2011, מהמרד בסוריה, וההשתלטות הרבה יותר מלאה של חיזבולה על, כבר בסוף ה-90 לחיזבולה יש השפעה עצומה בלבנון. אבל הייתי אומר, בשנות ה-2000 זה מגיע לממדים פנטסטיים, בעצם בשנות ה-2000 חיזבולה שולט בלבנון. עכשיו, ברגע שישראל נסוגה, אין מה לדבר. והם, מה שהם עשו, הם לא שינו את השיטה, כי השיטה הייתה די מושחתת, אבל היא עדיין קיימה את עצמה. והבנקאות הייתה מקצועית למדי. ועדיין מדינות ערב, כלומר, בעלי ההון הערבים הגדולים, בעיקר מהמפרץ, השקיעו המון כספים, פשוט לביטחון, בבנקים הלבנונים, עם ריבית מאוד נמוכה, אבל הם ידעו שבערך, אני יודע מה, עליית יוקר המחיה, פחות או יותר, אבל זה החזיק את הכסף, ולא איבד מערכו, והוא בטוח, זה לבנון אפשר לסמוך. משנות ה-2000 זה כבר הולך ונעלם, היום זה כבר לא קיים בכלל. כי הבנקים הלכו בשיטה לא נכונה, וחיזבולה הוא לא שינה את השיטה של הבנקים, או של המערכת החברתית, בכלל לא. הוא רק הצטרף. עכשיו, בשל השחיתות הגדולה בלבנון, שמשפחות עשירות היו אלה שהצליחו בעצם להפוך את עצמן למרוויחות הגדולות, מהשחיתות הזאת, חיזבולה לא שינה את זה. הוא לא הוציא איזה משפחה אחת והכניס אחרת, הוא לא עשה את זה. הוא פשוט הצטרף, הוא המשפחה העשירה ביותר והגדולה ביותר, זה הכל. והחזקה ביותר. משפחות היו להם גם מיליציות, כמו שכולנו זוכרים, ויודעים, קיים גם היום. אבל היום המיליציה הכי גדולה היא כמובן חיזבולה. חיזבולה שולט היום בכלכלה הלבנונית דרך שליטה בבנקים ביחד עם אחרים, אבל הוא הגורילה של 400 קילו שיושבת בפינת הסלון. והוא שולט בנמלים, הוא שולט בשדות התעופה, בגבולות. השליטה של חיזבולה היא כמעט טוטלית בכל הגבולות של לבנון. התוצאה זה כמובן הברחות אדירות, הולכים רווחים במקום לממשלה, הם הולכים לחיזבולה. עכשיו, בצב בלבנון, גם המשבר הבנקאי, וגם שהרבה שנים לא השקיעו נכון את הכספים, פשוט אתה לוקח כסף, משלם ריבית מינימלית, נכון, מה אתה עושה עם הכסף? השקעות ממש לא אינטליגנטיות, אני מתפלא קצת איך הם עבדו האנשים האלה, אבל זה לא משנה כרגע, אנשים שלא חסר עליהם אינטליגנציה. היו כנראה איזה שהם, הייתה לזה תמורה, הם קיבלו תמורה כלשהי. אני לא מכיר את הפרטים הקטנים, אני לא מומחה לכספים. אבל מה שחשוב להבין, שהיום חיזבולה שולט בכלכלה הלבנונית, שולט בביטחון הלבנוני, שולט בגבולות הלבנונים, והממשלה כבר שנה אין ממשלה, מפני שחיזבולה מרגיש, הוא יודע, הוא החליט שעד שלא יהיה לו ייצוג מספיק בממשלה, בין השרים, שאי אפשר יהיה לקבל שום החלטה בלי השתתפותו, בלי הסכמתו, חיזבולה לא יסכים לממשלה. וכשתהיה ממשלה, ולא משנה מראש הממשלה, חרירי או מישהו אחר, קודם כל הנשיא הוא בעצם נוצרי מרוני, פרו חיזבולה, אז זה בסדר, יש להם את זה. אבל ראש ממשלה צריך להיות לא פרו, מספיק שבממשלה יהיה רוב מספיק, או אחוז מספיק של שרים, זה רוב קטן של שרים, שאי אפשר להוציא, להחליט שום דבר בלי חיזבולה. ולכן כרגע אין, וכשידעו שזה מה שקרה. ולכן גם נכשל הנשיא הצרפתי, מקרון, שפשוט ניסה לעשות משהו, אבל הוא רואה, אי אפשר, כי הם אומרים לא, אז יהיה לא. אז הוא ירד מתחת לקו האופק, אתם לא רואים אותו, לא שומעים אותו.
אז זה משבר ממשלתי, זה דבר אחד, משבר כספי, לבנון יש לה החוב הלאומי בהשוואה ל-GDP, הגבוה ביותר בעולם, או מספר שתיים, סליחה, יש מדינה אחת, לא זוכר, שיש לה יותר, אחוז החוב הלאומי ב-GDP הוא יותר גבוה, אבל לפי האינפורמציה, זה הכל די מומם, כי הם לא מפרסמים אינפורמציה, אבל כנראה פי שניים מה-GDP, זה החוב של לבנון, והיא לא מסוגלת להחזיר אותו. אז מה קורה? אני לא יודע. ה-GDP בין 2020 ל-2021 הצטמק ב-30%, בשנה וחצי, ירד GDP של כל המדינה, וגם פר קפיטה, ירד ב-30%. אתם רואים לאן זה הולך. עכשיו, 50% בלבנון הם מתחת לקו העוני, אף פעם לא היה דבר כזה. לבנון אף פעם לא הגיע למצב כזה. 40% אבטלה, גם זה ללא תקדים. למשפחות קשה להשיג מזון, קשה להשיג שירותי בריאות, קשה להשיג דלק, קשה להשיג חשמל. עכשיו, יש ריבים על לחם בסופרמרקטים. יש דברים קשים ביותר. ולבסוף לגבי לבנון, זאת מדינה שאיראן שולטת בה די פקטור, הייתי אומר, ב-80%. חיזבולה רואה את הכל מתמוטט סביבו, כלכלית כמובן. והם אנשים רציניים, הם לא מופקרים, הם לא מתאבדים שיעים, למרות שהם שיעים. חיזבולה כבר בנה, כבר יש היום בלבנון, זה לקח לו שנה, פחות משנה, לבנות מערכת אלטרנטיבית כלכלית לאוכלוסייה השיעית בלבנון. זה אומר סופרמרקטים מיוחדים שאתה רק יכול לקנות שם בתלושים, לא בכסף לבנוני, ואת התלושים מחלק חיזבולה. ושורה שלמה של דברים, תחנות דלק, יש, פשוט הם בונים מערכת אלטרנטיבית למערכת הקיימת, המדינתית. וזה בנוסף לכך שהם מנהלים את הביטחון. הצבא הלבנוני לא יכול לעמוד בו, וגם לא מנסה. כך נראית היום לבנון. לאן זה הולך? המשפחות העשירות מסתדרות מצוינת. המשפחות העשירות אין להן בכלל בעיה. אבל מדובר על המעמד הבינוני הלבנוני שמתמוטט, הוא כבר לא קיים. עכשיו זה מעמד בינוני נמוך וגם בקרוב יהיה נמוך מאוד. מנושל ממש ממה שיש לו, מה שהיה לו. בעיה. האם הסתלקות של איראן וחיזבולה תעזור ללבנון? לדעתי, עזרה אדירה. ונתחיל אפילו מזה שהוויכוח בינם ובינינו על הגבול הימי הוא קריטי לכלכלה של לבנון. קריטי. מי עוצר את זה כל הזמן? חיזבולה. עכשיו, בעיניי הם פועלים לא נכון, כי מבחינתם, הם צריכים שיהיה גז מהים התיכון שילך ללבנון. הם זקוקים לזה. הם יקבלו את הרוב. הם יקבלו 60%, 50%, 70% מהכנסות הגז. אז במבט לטווח ארוך כדאי להם מאוד. הם עושים את החשבון שלהם, אני אפילו לא בטוח למה, אני לומד אותם הרבה שנים, אני לא בטוח למה, אבל זה המצב. תימן, אמרתי, הכלכלה בין 2015 ל-2018, בגלל מלחמת האזרחים, ה-GDP הכללי וגם פר קפיטה צנח ב-50%. זה מספיק. ייתכן שבין 2018 להיום הוא צנח בעוד 50%. אז היום הוא רבע ממה שהיה ב-2015 כשהחלה מלחמת האזרחים, והוא היה נמוך מאוד מהיום הראשון. כבר אז, משנים רבות. שלטון מושחת, חוסר יעילות, הכל משפחות, טוב. ממקור של האום יש לי את זה, אני באמת לא יודע עד כמה זה נכון, ואני רק אומר לכם את זה, כי אני לא יודע ואתם לא יודעים, אולי אתם כן יודעים, אני לא יודע. אבל יש מקור של האום שאומר, שבכל, אולי זה הגזמה, אבל אינני יודע, זה רק בתור אילוסטרציה, לא, זה לא ניתוח כלכלי, אבל הומניטרי. המקור הזה טוען שבכל 10 דקות מת בלבנון ילד אחד. או ממחלות, או מחוסר תזונה. ויש בלבנון, אמרתי לבנון, אני חוזר, אני עכשיו מדבר על תימן. בתימן, חס וחלילה, לא בלבנון, גם בתימן זה רע מאוד. ילד תימני אחד מת כל 10 דקות. יש רעב אמיתי בתימן. אז
אראה לכם מדינה שבלי העזרה האיראנית לחוסים, לדעתי המרד החוסי היה מסתיים או בפשרה, מה שמאוד סביר, או בניצחון של גייסות הממשלה, שהסעודים עוזרים להם. אבל האיראנים מחזיקים אותם במצב צבאי לא רע, והלוחמים מקבלים מה שהם צריכים, את המזון ואת הטיפול שהם צריכים. והיתר זה לחלוטין לא מעניין את האיראנים. וגם לא את הסעודים לדעתי. עכשיו, סוריה. סוריה, יש קצת אינפורמציה שיכולה להיות מעניינת, ואולי אתם יודעים ואולי לא, אבל אני רק מגבש לכם את זה באיזה מין מכלול כזה, שייתן לכם תמונה ריאליסטית, קונטמפורנית. ב-2015, כשהמרד הסורי כמעט הצליח להפיל את בשאר אסד, היה קרוב מאוד, בלי המעורבות הרוסית, סליחה, אפילו שהייתה כבר מעורבות איראנית די גדולה, אסד היה נופל. המעורבות הרוסית פשוט הצילה את אסד, הצילה את המשטר. אבל, ולכן, וזה קרה ב-2015, בספטמבר, אני זוכר נכון, ברגע הזה, יום לפני ההתערבות הרוסית, אסד שלט בסך הכל ב-20% מהטריטוריה הסורית. 20%, זה, הוא כבר היה, והצבא שלו, אני ישבתי עם חבר טוב שלי, שהוא היה אלוף משנה ב... מודיעין שלנו, כמובן שהוא במילואים, ועשינו, בעיקר הוא עשה, כי זה בעיקר התחום שלו, חשבון מה נשאר לאסד מהגייסות, למעשה הוא הלך לגמור, הוא הלך לגמור את הצבא שלו, הוא היה קרוב לשחיקה סופית, גמורה של הצבא שלו. אבל היום, 2021, הוא שולט בערך ב-60-62% מהטריטוריה הסורית. זה בזכות העזרה הרוסית, לא הסובייטית, וכמובן הגברת העזרה האיראנית, לא איראנים, אלא מיליציות שהאיראנים בעיקר, מיליציות שהאיראנים מימנו אותן, אבל בהחלט כן. אם כן, 60%. יש לזכותו, הוא שולט גם בדמשק, חלב, חומס, חמת ולתקיה. אז בערים הגדולות ביותר הוא שולט. הוא שולט אבל רק ב-60% מהגבול. כל יתר סוריה היא נסיכויות, כל מיני נסיכויות. נסיכות של מורדים שהטורקים מחזיקים אותם בתוך סוריה. נסיכות קורדית שהאמריקאים מתחזיקים אותה, אם כי במעט מאוד השקעה, השקעה קטנטונת, אבל הקורדים לוחמים רציניים וגם בנויים נכון מבחינת הארגון הפוליטי והצבאי, ולכן מחזיקים שטח גדול מאוד במזרח וצפון מזרח סוריה. ואחרים, האמריקאים שולטים בשטח לא גדול באזור הזה, פה, באזור של הגבול, הנה בדיוק, זה קווייט, סליחה, אני לא רוצה לבלבל אתכם, הנה, במשולש הגבולות, עיראק, סליחה, אני שוב טועה, כאן, זהו, משולש הגבולות, עיראק, ירדן, סוריה, האמריקאים שולטים, על שטח לא גדול, כמו חיפה והקריות, אני יודע, משהו כזה, אבל הם שולטים. וכל מיני דברים אחרים, מיליציות בכל מיני מקומות. זאת סוריה היום. האם יש לאסד שלטון צבאי, מונופול על האלימות בסוריה? כן. הייתי אומר בערך ב-60% מהשטח, כי לא הכל על ידי צבא סוריה. הצבא סוריה עצמו מחולק. חלק אחד, הגייס החמישי הסורי, הוא בכלל, אומנם זה חיילים סורים, הם סורים לכל דבר, אבל הקצינים הבכירים ביותר הם סורים שנאמנים לרוסים. הם עושי דברם של הרוסים. אז הקייס החמישי הסורי, שהוא בגודל של דיוויזיה פלוס, הוא בעצם בשליטה רוסית. האם זה אסד? כן, זה אסד, אבל זה לא בדיוק אסד. לעומת זה, הדיוויזיה הרביעית, שהיא בגודל דיוויזיה טיפה מינוס, שולט בה אחיו של אסד, והוא פרו-איראני, מובהק. זאת אומרת, יש איזה מין מצב ש... וישנן מיליציות פרו-איראניות, מיליציות פרו-רוסיות, כל מיני דברים. אבל אם זה אם אסד חשוב לו משהו מאוד מאוד, אז אסד נעשה פעם. שנייה, אז... איך אני עושה את זה? יש בעיה, חבר'ה? יש בעיה הרבה זמן, חבר'ה. מה אז, כמה יש לי?
כמה זמן יש לי, גאולה? מקסימום 5 דקות. אז חבל שלא יזמת אותך. אם אפשר פחות, אם לא, אז... זה יהיה 5 דקות, כן, צריך לדבר עלי רק. 5 דקות, כן. אני אדבר עלי רק בפילת בלי ניירות. תראו, חברים, עיראק, שוב, מדינה שנשלטת על ידי איראן. נתחיל. הצבא העיראקי הוא 160,000 חיילים. מתוכם רק 10,000. אוגדה אחת יכולה להילחם. הגנרל שלה, המפקד הוא איש יוצא מן הכלל, אבל זו אוגדה אחת של 10,000. היתר לא יכולים להילחם, וכנראה שליש מהם בכלל לא קיימים. הם רק מקבלים, או שהם מקבלים מזכורות והולכים הביתה, או שהם בכלל לא באים, והמפקדים מקבלים את המזכורות שבצבא אמורה להינתן לחיילים. אבל אין חיילים. זה הצבא העיראקי היום. המיליציות, הכל ביטחון, כן, ביטחון פנים, הם לא הולכים לתקוף את אף אחד. המיליציות, הפרו-איראניות, הן 160,000 בערך, אולי 170,000, באותו גודל, 70 מיליציות, 70. חוץ מארבע, כולן פרו-איראניות מאוד. משכורת, מדים, ציוד, הכל מגיע מהממשלה, על חשבון משלם המיסים או הנפט העיראקי. את מין משרתות? את איראן. ראש הממשלה מנסה כל הזמן להביא אותן תחת סמכותו, הוא לא מצליח, הוא מפקד הכוחות, מפקד עליון של כוחות עליון, הוא לא מצליח. אז מבחינה ביטחונית הם שולטים. כרגע הם תוקפים רק מחנות צבא עיראקים שמארחים חיילים אמריקאים שנלחמים נגד, ביחד עם העיראקים, נגד אייסיס. כלומר, האמריקאים והאירופים נלחמים נגד אייסיס, והמיליציות הפרו-איראניות, העיראקיות, השיעיות, תוקפות אותם בתוך בסיסים עיראקיים של צבא עיראק. ראש הממשלה לא יכול לעשות שום דבר בעניין הזה. שאלתי אותו דרך מתווכים. התשובה, לא יודע אם תשובה שלו או של יועציו, אני לא יודע. אי אפשר להילחם נגדם. א', הניצחון לא בטוח. ב', תהיה מלחמת אזרחים. זו הגישה שלהם. אז מה יהיה? טוב, 10 שנים. נחכה ל10 שנים. הכלכלה, הכלכלה העיראקית נשלטת על ידי איראן, אני לא אכנס אפילו פרטים. המכס, היבוא בלי מכס, הכלכלה העיראקית לא יכולה להתאושש, תעשייה פרטית לא יכולה להתאושש, תעשייה בחקלאות פרטית, כי המוצרים האיראנים שמגיעים מתעשייה קלה, המון, בהצף טוטלי, במחירים מאוד נמוכים מפני שזה לא, אין שום מיסים, מכסים, וגם מפני שהתוצרת עצמה היא עלובה מאוד. והיא זולה, כי היא באיכות מאוד ירודה, אנשים קונים את זה, אז התעשייה המקומי לא יכול להתפתח. ביזנסס בכלל נמצאים תחת פרוטקשן של לא של הממשלה, לא של המשטרה, אין להם סיכוי. פרוטקשן של המיליציות הפרו-איראניות. כל מיליציה יש לו פרוטקשן של אלה, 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 אלה. לך תפתח כלכלה בצורה כזאת. ככה זה נראה. איראן, 40%, אמרתי את זה, מכל האנרגיה של עיראק מגיעה מאיראן, במחיר די גבוה. והעיראקים משלמים, they have no choice. ניסו עם הסעודים ואיראן לא מרשה. שהסעודים יחליפו את האיראנים ביבוא של, יבוא עיראקי של אנרגיה, האיראנים לא מרשים. עכשיו יש איזושהי הידברות בין סעודיה ואיראן בבגדד. ראש הממשלה מנסה להגיע לאיזושהי הבנה שירדו ממנו ויתנו לו לפתח את המדינה, זה לא הולך. אין משק פרטי כמעט בעיראק. מעט מאוד, עלוב ביותר. בגלל העניין הזה, השליטה האיראנית. אבל סיבה נוספת, בזה אני מסיים, ובעיקר השליטה האיראנית, ואני נותן גם אחוזים לא קטנים לשחיתות הגדולה, לחוסר היעילות היום, כי הפקידים שמתמנים הם לא האנשים שמבינים מה הם עושים, והם גם מושחתים. ודבר אחרון, תקשיבו טוב לסטטיסטיקה הזאת, מפני שהממשלה מושחתת לגמרי, עכשיו מנסים, הראש הממשלה מנסה לשנות את זה, הוא לא כל כך מצליח. מפני ששחיתות כזו גדולה, הפוליטיקאים המושחתים צריכים פירמידות של קליינטים שלהם. איך אתה שומר על פירמידה? אתה נותן לאנשים מזכורות עבור לא עבודה. 60% מכל כוח העבודה העיראקי, 60% עובדים בשביל הממשלה. 30%, 25% מובטלים. השאר עובדים במשק הפרטי. כך נראית עיראק היום. ולסיכום, באוקטובר יש בחירות, וזה דרשו
וזאת כרגע שום דבר. הוא צריך כדבר ראשון פרלמנט שתומך בו, אין לו מפלגה בכלל. באוקטובר הולכים למפלגה, באוקטובר הולכים סליחה, לבחירות, והוא יצטרך שתיווצר מהמורדים האלה, מהמפגינים, אגב מפגינים בדרכי שלום, שהרגו מהם כבר בערך 6,000, הרגו 600 ופצעו ונעלמו 20,000. הם הולכים לבחירות עכשיו, כולם הולכים, והם רוצים לצאת עם איזשהו משהו, שילכו לפרלמנט ויחזקו את ראש הממשלה. זה לא יקרה. למה? מפני שהוא לא מצליח להשתלט על הביטחון, ויש איומים ויש רציחות ויש אלמויות בלי סוף שהמיליציות הפרו-איראניות כל הזמן מממשות. ואנשים יפחדו ללכת להצביע. כמה מועמדים מאוד מבטיחים שהמורדים האלה או המפגינים האלה העלו לבחירות, כבר נרצחו או פשוט נעלמו. הוא ייכשל. 20% סיכוי שיצליח, 80% סיכוי שייכשל. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אמציה ברעם עבור ההרצאה המרתקת. אני חייבת לומר שההרצאה שלך הוסיפה לי ידע שאני לא, באמת לא הייתי מודעת אליו. נראה לי שאנחנו פה נחשפנו לעוצמה ולדומיננטיות של איראן בעולם הערבי, או לפחות בחלק ממדינות ערב. אמציה, אני חייבת לומר לך שכמי שרוכשת ספרים בתחום ערבית, אסלאם ומזרח תיכון, כמובן גם בערבית, בתקופה האחרונה יצאו לאור הרבה מאוד ספרים שעוסקים ביהודי עיראק. יש איזה מין רצון לחדש את הקשר עם יהודי עיראק, שכמובן רובם עלו לארץ בתחילת שנות ה-50, אבל אני קושרת את זה למה שאמרת לגבי העובדה שהממשלה העיראקית למעשה איננה עוינת את ישראל, היא פרו-אמריקאית, אבל גם אם הממשלה רוצה לחתום על איזשהו הסכם נורמליזציה עם ישראל, זה פשוט חלום באספמיה, אין שוב סיכוי, אבל מתחת לפני השטח, הספרים האלה שאני מקבלת אותם, שאני רוכשת אותם, פשוט מצביעים על מגמה שונה, כן, מגמה של רצון להתפייס עם העם היהודי, מעלים זיכרונות מהתקופה שבה היהודים התגוררו בעיראק ותרמו כמובן רבות לתרבות ולכלכלה העיראקית. גאולה, אני יכול לתת לך אילוסטרציה מדהימה. כן. פשוט מדהימה. תמונה. כן. לא סתם. כן, כן. קודם כל, כל המפגינים, ויש לי המון דברים של המפגינים, מ-2018 עד הבוקר, נגד הממשלה ונגד איראן, אין אף צעקה נגד אמריקה, אין אף צעקה נגד ישראל. אין. וכן, המיליציות האלה, אנחנו יודעים, הם מגויסים. כן, כן, כן. אבל הרבה יותר מדהים, ביום ירושלים לפני שנה, בדיוק לפני שנה היה יום ירושלים, כל שנה, כן. יום ירושלים שחומייני הכריז עליו. המיליציות התארגנו כדי להפגין נגד ישראל, יום ירושלים. והן צבעו שלושה רחובות ראשיים בבגדד, שלושת הרחובות הראשיים בבגדד, צבעו לכל אורך הרחוב דגלים של אמריקה ישראל, אמריקה ישראל, אמריקה ישראל, אמריקה ישראל. הרעיון היה שמכוניות של החבר'ה שנוסעים בבגדד, תדרוסנה את הדגלים. הדגלים, כן. המכוניות עברו משני הצדדים, מימין לדגלים ומשמאל לדגלים. מעניין. לא, לדרוך על הדגלים, יש תמונות. זה דבר, אתה אומר, רגע, זה באמת מעניין, לא ידעתי על כך. לא כולם אוהבים את ישראל, זה ודאי נכון. כן, בהחלט. אבל את רואה את האנשים די, די, מספיק. אנחנו לא נגד אמריקה, אנחנו לא נגד ישראל, מאוד מעניין. כן, אז שוב אמציה, אני מאוד מאוד מודה לך, ואני מאחלת לך המשך מחקר פורה. אז תודה רבה. תודה רבה. כן, שרית, אנחנו בעצם סיימנו את החלק של הדוברים, ואנחנו נעבור עכשיו לדיון הפתוח, כן? כן. אוקיי, אז שוב תודה רבה לכל הדוברים והמשתתפים, ואני הייתי רוצה להתחיל בדיון הפתוח בשיחה בנושא שאני חושבת שהוא נוגע לכולנו, זהו הנושא של הספקים. וליאת, אני הייתי רוצה באמת לשמוע מה את אומרת על הנושא הזה של ספקי ספרים
מהן הבעיות שאת נתקלת בהן, מהם הקשיים, בבקשה ליאת, ליאת מאוניברסיטת חיפה, בבקשה. היי לכולם, אתם שומעים? כן, כן. שומעים אותך. עוד נרים הכל, אני בקושי שומעת. רציתי להגביר. קודם כל רציתי להודות לך גאולה על יום העיון הממש מעניין. כן. כל ההשקעה שהשקעת. עדיין לא שומעים אותך טוב. כן. לאט תתקרבי בבקשה למיקרופון. עכשיו שומעים? כן. אז רציתי קודם כל להודות לגאולה על יום העיון המאוד מעניין. כל ההשקעה שהשקעת. אני יודעת ש... זה לא קל לארגן כזה יום, ואני מאוד מעריכה את זה. לגבי ספקים, אז הבעיות שאני נתקלת הן לא חדשות, אבל בוא נגיד שלדעתי הבעיה המחריפה ככל שהזמן עובר, קודם כל העניין של היצע הספקים שיש לנו בארץ, ש... אני נתקלת בקשיים לגבי ההיצע של הספקים שיכולים לספק לנו ספרים איכותיים ואקדמיים בערבית. האיכות של הספרים שלא תמיד, זאת אומרת, אנחנו די תלויים במה שהם מביאים, ואי אפשר להזמין מהם ספרים שאנחנו רואים שיוצאים בעולם הערבי, ו... לא יכולים להגיע אלינו כי אנחנו תלויים במה שהם מביאים, ואנחנו לא יכולים לבקש מהם להזמין את מה שאנחנו רוצים. הייתי שמחה לשמוע מעוד אנשים, אם יש להם שמות של ספקים, שהם עובדים איתם, שהם מרוצים מהם, אם הם כן מצליחים להזמין ספרים שלמשל מרצים מבקשים, ולאו דווקא להיות תלויים במה שהספקים מביאים. יש את העניין הזה שעכשיו אנחנו מדברים על זה שאולי יש ספקים חדשים מהאמירויות, ממרוקו, בעקבות ההסכמים, שאולי יש למישהו... אינפורמציה לגבי ספקים במדינות האלה, שאפשר לרכוש מהם ספרים ברמה אקדמית, וגם ספרים בפרסית, שגם היה לנו ספק, והוא לא כל כך סיפק לנו ספרים בפרסית לפי הזמנה של מרצה שהיה מזמין, ואז נאלצנו לעבור לספק אחר שדרך גרמניה, ו... גם יש גם עניין של המחיר, שזה מאוד מייקר את העלות של הספרים, וגם כמות הספרים שהוא יכול לספק לנו היא מוגבלת. אז הייתי רוצה לשמוע אם יש למישהו חידושים בנושא הזה. אני ממליצה גם שאם למישהו יש נושא ספק, שיפנה אלינו, שהוא רוצה להמליץ עליו או להתחלק בשם שלו, שתכתבו גם בצ'אט את השם, שזה לא יהיה רק בעל פה, גם שישאר גם רשום את השם בצ'אט. טוב, יש את פסיק שהוא ספק נהדר. כן. אני רוצה לומר שמתוך ניסיוני, גם אני לפעמים מתקשה מאוד להשיג ספרים מסוימים. פונים אליי סטודנטים, מרצים, להשיג ספרים עבור מחקרים שלהם, עבודת דוקטור, עבודות דוקטור וכולי, ואני באמת עושה את מרב המאמצים, אפילו דרך ספקים מחול, והדרך היא ממש דרך חתחתים, היא לא קלה, זאת אומרת, להשיג ספרים זה לא בעיה, יש הרבה מאוד ספרים, אבל כשאני מחפשת את הספר הספציפי, אני פשוט לפעמים ממש ממש מתוסכלת, כי אני לא תמיד אני מצליחה להשיג את הספר המסוים הזה. עכשיו, רציתי רק לומר עוד דבר לגבי לילה בוקס, שלאט את כמובן מזמינה ממנו, וגם הספרייה הלאומית מזמינה.
הבעיה עם לילה בוקס, שאני מזמינה, ואני מקבלת את הספרים אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה. אני יכולה לתת דוגמה, התחלתי להזמין באוקטובר 2020 ספרים מהם, וכבר הצטברה כמות די נכבדה, ועד היום לא קיבלתי את המשלוח. ויש acknowledgement, זאת אומרת, הם בהחלט מאשרים שהם קיבלו את ההזמנות שלי, אבל עדיין אני לא קיבלתי אותם. זאת אומרת, יש איזה הרגשה של נתק מסוים, כלומר, אין ערוץ ישיר אל הספק הזה, ואותי זה קצת מססכל, אבל אין לי ברירה, לפעמים הם באמת מצליחים להשיג עבורי ספרים שאני לא מצליחה להשיג אותם בדרך אחרת, כי לילה בוקס אין מה לעשות, יש להם קשרים עם כל הארצות העולם, ויש להם אפשרויות שלא קיימות אצל ספקים אחרים. אז זה בעצם מה שאני חובה, אני חובה קשיים, ולפעמים תסכול, כפי שאמרתי, אז באמת אם יש מישהו או מישהי שיכולה להוסיף דבר מה בנושא הזה של ספקים, אני אשמח לשמוע. אוקיי, אני... שלום. כן. אני עכשיו אחראית לכמה חודשים על המחלקה לערבית, שמי ריני גולדסמית. כן, שלום ריני. אני יכולה להגיד שכבר אנחנו לא כל כך מזמינים מלילה, כי באמת הייתה, יש באמת בעיה של קבלת הספרים. עכשיו, גם מי שהיה הבוחר שלנו בערבית, הוא כמה חודשים כבר לא עובד בספרייה. אבל מה שאנחנו היינו מזמינים את הספרים מספק בירדן, אני חושבת שמבטאים את השם ג'סור. עכשיו ראיתי שווליד גם, אם ווליד עדיין משתתף כאן, אולי הוא יכול לתקן ולעזור, כי אני חושבת שאנחנו מצאנו את הספק הזה דרכו כשהוא עבד בספרייה הלאומית, ואחמד, שהיה הספק שלנו, שהיה הבוחר שלנו, הוא עזב את הספרייה. אז כרגע אני לא יודעת איך לכתוב את זה, אבל נדמה לי שאנחנו עכשיו מזמינים דרך ירדן, שאיכשהו מביא את זה לארץ או שולח את זה לארץ לאיזה ספק, אולי בחיפה. אני יכולה, אולי, אנחנו יכולים אולי לנסות למצוא מי זה, להיות בקשר עם אחמד ולנסות לראות בדיוק מי הוא ולשלוח, או אפילו דרך הנה כבר, ריני כבר כתבו בצ'אט. כן, אני רואה, כתבה ג'סור, ג'סור זה בירדן. כן, אז הוא, וגם המחירים שלו יותר טובים מלילה, וגם הוא די אמין. כן. ואני יודעת שגם אחמד נסע איתו לכמה ירידים, שזה בשנים האחרונות הספרייה הלאומית שולח מישהו ליריד, גם בירדן וגם, אולי זה היה אחרון לפני הקורונה, אולי היה בדובאי, באחד מן האמירויות, אני לא זוכרת בדיוק איזה, ואז, מריה, מה את זוכרת? שריחה. כן, אוקיי, סליחה. את יכולה לחזור על השם, ריני? מריאם, תעזרי לי. זה היה בשריקה. שריקה, אוקיי. תודה, נוטסם. ואז באמת בחרנו את הספרים ורכשנו את זה דרך ג'סור. ולפי מה שאני הבנתי, אני לא הייתי מעורבת ישירות, אבל לפי מה שאני הבנתי, הם היו צבא רצון עם הספק הזה. סליחה, אני יכולה לדבר? כן, בבקשה, בבקשה.
אני זאת סמיה ג'ברה מבית ברל, אני כאילו עובדת ברכש בספרייה הערבית שם. כן, שלום סמיה. שלום לך. את האמת, יש לי גם את הקושי בקניית ספרים כאילו באיכות של הספרים. רובם עכשיו מודבס, כאילו את לא מקבלת את הספר האמיתי. אני משתמשת כאילו, אני רוכשת וגם מרוצה מאוד, בוא נגיד, בסוגריים זה מדנדיס בחברון. יש להם מבחר הרבה ספרים טובים מהעולם הערבי, וגם אני קונה מכל בו ספרים מחיפה. כן. וגם קונה מאנדרומידה. וכולם אני בסדר גמור, אנדרומידה יש לו ספרים מאוד טובים, וגם האיכות שלהם. אבל בוא נגיד, המגוון של הספרים היותר טוב שאת יכולה לכל נושא לרכוש, שזה מאוד מתאים לספרייה אקדמית, זה אני מוצאת בדנדיס, והמחירים שלהם מאוד טובים. איך את מצליחה, סמיה, איך את מצליחה, נניח שאני עכשיו רוצה להזמין מדנדיס, כיצד אני עושה זאת? טכנית. טכנית את יכולה כאילו דרך המייל שלהם. דרך מה? דרך המייל? דרך וואטסאפ, כן. או דרך המייל האישי, Outlook או משהו אחר שיש לכם. את יכולה, הם שולחים לי כאילו שמות של ספרים, ואני בוחרת, ואני, את האמת, אני הולכת לחברון, ליריד שלהם, ואני בוחרת בעצמי. שם, אני הולכת לחברון. אבל הם שולחים גם רשימות, כן? הם שולחים גם רשימות. הם שולחים גם רשימות, כן? כן, שולחים לי רשימות של ספרים. של ספרים חדשים, למשל 2020, 2021, 2019. אז שולחים לי ואני בוחרת מה שמתאים לי לספרייה. וגם שאני מקבלת את זה, אם לא מתאים לי, אני מחזירה גם. יפה. אני מקבלת, כן, זה סבק מביא לי את הספרים שאני מוכרת. סמיה? אפשר לשאול, מרחבה סמיה. אהלן, אהלן. אפשר לשאול שאלה, איך את משלמת לדנדיס? כי הוא במשטח הפלסטיני. אני משלמת דרך בית בר. עשיתי כאלו... אתם משלמים ישר, השאלה, אתם משלמים ישר או יש קבלות? שק בנקאי. דרך בנקאי. יש קשר, אפשר. כאילו, את יכולה, מי שעובד אצלכם במס הכנסה יכול לעשות לכם את זה ב... טוב, טוב לשמוע. כן, יתאם לך את זה כמו שעשו. את לא משלמת מזומן לדנדיס. לא. אני לא משלמת מזומן לאף אחד. אוקיי, תודה. מה שאני רוכשת, כן. תודה, סמיה. בבקשה. גאולה? כן, בבקשה. כן, ישראל, בבקשה. אני עובדת לאחרונה עם דאר אל-עימאד. יש להם שני סניפים, יש להם... דאר אל-עימאד איפה? יש להם סניף ברמאללה, אבל הראשי הוא בחברון. הוא שכן של דנדיס. הוא ממש שכן שלו במקום. הבנתי. אז מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל בין דנדיס לדאר אל-עימאד? אני לא ניסיתי את דנדיס כי... כאילו ברמה אישית אני לא כל כך אוהבת את דנדיס, בוא נגיד, כאילו לפני שהייתי ספרנית אפילו לא אהבת את דנדיס. הייתי שם ולא לא יודעת, כאילו לא היה מוצלח המפגש בינינו בהתחלה, אז אולי לנסות אותם שווה גם. אני עובדת מול דאר אל-עימאד בשתי שיטות. הראשונה, אני מכינה את הרשימות לפי הספרים שאני רואה אותם בו ושם, במיוחד שבתקופת היריד של מצרים בקהיר, אני מסתכלת ביריד ואני מכינה את הרשימות של היריד בגלל שדאר אל-עימאד נמצאים ביריד עצמו. אז הם מביאים לי את הספרים מהיריד ומעבירים לי אותם. אז אני כבר מכינה להם את הרשימות וזה הצליח לנו פעם, ומאז קורונה ולא עשינו את זה שוב. והשיטה השנייה הם גם שולחים לי רשימות, כאילו כל פעם שיש רשימות חדשות הם שולחים לי ואני בוחרת משם, אבל גם עד עכשיו עובד לי את הקטע הזה שאני מבקשת והם מספקים לי. כאילו זה נדיר שספר בו ושם שלא סופק עד עכשיו ממה שביקשתי. זה קורה, לא שלא קורה, אבל או שזה מתעכב. אבל בסוף הם כן מספקים. לרוב אני עובדת איתם. ממש לאחרונה גם התחלתי,
מאז אני הייתי בספרייה הלאומית לפני הארץ סופים, לפני שעברתי להיות בארץ סופים, אז הכרתי משם את עדנן קטש, שהוא מבית חנינה מירושלים, אז גם הוא עבדתי איתו לאחרונה, ממש הרכישה האחרונה שלנו זה הייתה ממנו, גם היה מוצלח כזה, כאילו הוא שלח לי רשימות וגם אני ביקשתי כמה ספרים ממנו, הוא הצליח לספק לי אותם, אז גם הוא, ויש לי כמו כולם כל בו ספרים בחיפה ועבד זחלקה, מדי פעם אני קונה אותם, אבל עקרונית הרכש שלנו הוא מסתמך לרוב על או כל שי או דר לעמד, לרוב זה דר לעמד, כי רוב הסכום הולך לדר לעמד אצלי כל שנה. כן, אני יכולה לענות לסרה, בבקשה? בבקשה. סרה, יש לך בחברון שזה 5 סניפים של דנדיס, זה הסניף הכי טוב שאני בחרתי בו, כאילו יש סניף של מחלקים את זה, יש סניף של ספרים של היסטוריה, יש סניף של ספרים רק לדת האסלאם, אבל מה שאני קונה כאילו ממנו זה סניף שפה כל מיני ספרים שכאילו הכל, זה דת עם תרבות האסלאם, עם חינוך, עם פסיכולוגיה, מה שאת רוצה, גם ספרים של ילדים לגיל הרך. יש להם את הכל, השם שלו מהר דנדיס, אני חושבת. את צריכה לזהר עמי כאילו, ממי את קונה או רוכשת ספרים, לא מכל אחד, דווקא כיף לעבוד איתם והם מאוד טובים. לא, זה בסדר, אני לא פסלת, אני פשוט ברמה אישית הייתי שם לפני שהייתי תוכנית, זה לא, כאילו לא בכוונה, אני אמרתי ששווה לי לנסות איתם כי שמעתי עליהם כל מיני דברים, גם אני נסה אבל לא נסיתי. גם אני אישית לשתה, אני ארגעים לרחוש מאצל לעימד, מה שאתה אמרת על לעימד, גם אני רוצה לראות אותם גם, זה טוב כאילו להכיר אנשים. נכון. מה שאני חושבת שכל מי שעוסק בנושא רכישת הספרים, אולי אנחנו כולנו נהיה בקשר אחרי יום העיון הזה, רימי, סמיה, ישרה, אמל ואחרים, אולי באמת נהיה בקשר, נחליף בינינו כתובות, נחליף בינינו שמות, ואז באמת יהיה תוצאות, אני חושבת שתהיינה תוצאות מאוד מועילות, כן, לכולנו, לסטודנטים, למרצים, לכולם, כן, כי כשכל אחד נמצא בספרייה שלו, וכל אחד מתמודד עם ספק זה או אחר, כן, אני חושבת שאולי אחרים מפסידים, הנה, כבר עכשיו, בדקות הספורות שאנחנו שוחחנו, שמעתי וכולם שמעו פה שמות נוספים, כמו דר אל-עימד, שלא ידעתי עליו, אני חושבת שזה ממש חשוב, דנדיס אני שמעתי והייתי פעם, לפני שנים רבות הייתי בחברון ונכנסתי לספרייה של דנדיס, אבל באמת אני חושבת שזה מאוד חשוב שאנחנו נשתף פעולה. רעיון מצוין. כן, אני מציעה שכבר מחר אנחנו כן אולי באמת נבנה איזושהי קבוצה של ספרנים שרוכשים ספרים בתחום הזה, ואנחנו נהיה בקשר ונחליף כתובות, שמות וכו'. זה יועיל לכולנו. אוקיי, אז אני גם, דרך אגב, אני שמעתי פה, אני לא זוכרת מי, ישרה, את אמרת לי, או לגבי לילה בוקס או רימי, אולי רימי אמרה. לא, לילה בוקס אני לא. לא, אז רימי אמרה, שבעצם גם הם לוקח זמן עד שהם מקבלים את המשלוחים. כך שאני לא בודדה במערכה, ואני מבינה שיש פה איזשהו קושי טכני לשלוח את הספרים. אוקיי, עכשיו אני זוכרת גם שהייתי בלאומית, הזמנה שלה להגיע אחרי שנה. אני זוכרת, כאילו זה לפני 4 שנים, אבל כן, אז את רואה שמה שאמרתי אני לא טועה, אני אומרת שאני התחלתי הזמנות מאוקטובר 2020, כן? לילה. שאנחנו בהחלט צריכים באמת לחפש ספקים אחרים, אבל כמובן אני לא מתכוננת לנתק את הקשרים שלי עם לילה בוקס, כי לפעמים הם באמת מצליחים למצוא עבורנו ספרים שאני לא מוצאת במקומות אחרים.
עכשיו, יש נושאים אחרים שהייתם רוצים לשוחח עליהם בדיון הפתוח הזה? נושא כלשהו שקשור ל... זאת אומרת, זה לאו דווקא ספקים, אלא בכלל, באופן כללי. אני רציתי להגיד תודה על היום העיון הזה, היה מעניין, תודה על הזמנה שזכרתם אותנו, ואני מקווה שנמשיך על ימים כאלה, במיוחד בערבית, כי מעט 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 לא הייתי בימי עיון משהו קשור לערבית. נכון, נכון. אני אשמח אם יש המשך לדברים האלה. כן. גם העניין של רכש ספרים, זה... את גם עוסקת, את גם עוסקת. כן, כן, גם לנו יש בעיה גדולה, אנחנו תמיד תקועים רק עם אבו קטיש, עדנאן אבו קטיש, ואנחנו נותנים לו רשימה, ותמיד אנחנו תלויים במה הוא מקבל. לפעמים הוא לא מקבלים אותם תוצאות שאנחנו מקבלים בקשר. אז אמא, תודה לך. אני חושבת שמה שנעשה, שנשלח את הסרטון לכל ה... משתתפים, אז אני פשוט אציע להם שאם הם רוצים להשתתף בקבוצה הזאת, שיכתבו לך פשוט אימייל. בהחלט. ואז תוכלו לרכז את הכל. אני רק חייבת להגיד שאני כל כך שמחה לראות את הסטודנטיות שלי לשעבר, שגם אצלי בחלון זה הם כולם ביחד, היי אולגה, כן. כן. היית לנו מרצה מקסימה, היה לנו קורס מיוחד אצלך, ממש. לא ידעתי, אמרה, לא ידעתי. אני לימדתי גם את הבעל וגם את ישראל. כן, שנה שעברה. אני לימדתי גם בדוד ילין וגם בדוד ילין וגם בפרל. כן, כן. אולגה, את רואה את הפירות של ההשקעה שלך, את רואה? יש פה, אבישג רוצה להגיד כמה מילים על אוסף ספרי הלימוד שלנו בערבית. בבקשה. אבישג? כן, כן. קודם כל שלום, אני מצטרפת לתודות של כולם על היוזמה המצוינת הזאת. רציתי לומר שאנחנו בספרייה לחינוך באוניברסיטה העברית, יש לנו אוסף ספרי לימוד בערבית מאוד גדול, מכל מדינות ערב, שחלקו הוא אוסף של האוניברסיטה העברית שהיה במכון טרומן, בספרייה של מכון טרומן, וחלק גדול ממנו הוא תרומה ממכון אימפקט שקיבלנו בדיוק לפני תחילת הקורונה. מדובר באלפי ספרי לימוד בכל התחומים, מכל המדינות, כולל בפרסית ובטורקית, וכשיהיה קצת שקט אז אנחנו נארגן יום עיון מיוחד רק על הנושא הזה, ונשמח להשתמש ברשומת התפוצה שלכם בשביל לשלוח לכל הספריות שמעוניינות לשמוע. כן, אני באתי, לקחתי אוסף מאוסף שלכם, של ספרי לימוד, כן. תודה לכם. תודה לך. אז אבישג, באמת תודה רבה לך עבור המידע החשוב. גאולה, אפשר לומר משהו? כן, כן, בבקשה. שומעים אותי? כן, כן, שומעים. קודם כל, תודה רבה על הארגון, אני יודעת שזה לא היה פשוט. אז באמת תודה. רציתי רק לציין בנוגע למאגר הזהויות, אני יודעת שבמיוחד ליאת ונוספים, אנשים נוספים תורמים לנו רבות לתוך המאגר, אז קודם כל אנחנו פה, אם יש שאלות, אם אתם זקוקים למחיקת זהויות, אנחנו כמובן מעדיפים שלא תיגעו בנקודת הגישה הראשית, תפנו אלינו ואנחנו נשמח לטפל בכל מה שנוגע למאגר, ואם יש לכם קשיים מיוחדים שאתם נתקלים בהם, אז אנחנו פה. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שתורם לתוך למאגר הזה, ותמשיכו. נשמחים לראות את העבודה שלכם. תודה רבה לך, אפרת, תודה. תודה רבה לך. כן, יש עוד מישהו, מישהי שמעוניינת להעיר הערות, להוסיף ידע, מידע. אוקיי, אז שרית. גאולה. כן, בבקשה ליאת, כן. הייתי שמחה גם, אם אפשר יהיה לשתף אחרים גם, לא רק בעניין של הספקים, גם במאגרי מידע חדשים, מישהו
מקבל לניסוי איזשהו מאגר חדש בתחום, והוא אפשר כן, להעביר. כן, בהחלט, זה מאוד חשוב. את זוכרת שאני התכתבתי איתך בקשר לאלמנהל, ואת מסרת לי את המידע החשוב, זה מאוד מאוד חשוב, כן, בהחלט. כלומר, שיתוף הפעולה, כמובן, אני התחלתי בנושא של הספקים, אבל כמובן שאנחנו מדברים על שיתוף פעולה בכל התחומים, כן? בכל תחום או תחום שהוא רלוונטי, אני חושבת שאולי באמת אנחנו פה הנחנו איזושהי אבן יסוד חדשה לפעילות, כן, בעתיד, הייתי אומרת אפילו בעתיד הקרוב. זה באמת אותי, זה מאוד מאוד אישית, זה ממש שמח אותי לראות את כולכם, גם עובדים חדשים שלא הכרתי, ואני חושבת שזה ממש תורם לכולנו, וזה גם, אני חושבת שזה גם מגביר את המוטיבציה של כולנו, ואנחנו גם מרגישים שאנחנו לא מנותקים, לא כל אחד נמצא במשרד שלו מנותק, אלא אנחנו קבוצה, כן, שעוסקת באותו תחום, וההפריה ההדדית היא מאוד מאוד חשובה לטובת כולנו, וכמובן לטובת המשתמשים, המרצים, הסטודנטים, בעצם כל העבודה אנחנו עושים אותה עבורם, כן, אז באמת תודה רבה לכולכם, מודה לכולם, אני מודה לשרית, שכל כך השקיעה, לדוקטור אולגה גולדין, ובאמת לכל הדוברים ולמשתתפים. תודה לך, תודה רבה. תודה רבה. ביי. תודה לכולם, ואנחנו נמשיך להתראות באירועים משמעותיים. תודה רבה. הרבה בריאות לכולם. תודה רבה. שלום לכולם. תודה. תודה גאולה. תודה. שלום.